זהו, בעזרת השם אנחנו מתארגנים לנסיעה, יוצאים לקראת הנסיעה לרבה. רבנו אמר אור בהירות הדרכים של הצעדים שעושים לקראת הרבי. אז עכשיו זה מתחיל המסע מתחיל כמו שאתה רואה כבר מהבית, הפרידה מהמשפחה. וזהו, יוצאים למסע. עכשיו זה מתחיל מסע של תפילות, של הכנת כלים לקראת לקבל את האור של הרבי, לקראת ראש השנה, באמת שנזכה בעזרת השם. זה עכשיו כל ההכנה בעזרת השם. התחילו לנסוע לאומה. פעם ראשונה שטסתי לאומן, גנבו לי את המזוודה, את הדרכון, את הכל. הכל אני לבד, בלי חצי אגורה. פעם שנייה טסתי, עצרו אותי בשדה תעופה, לא טסתי. לא הייתי בצבא, לא טסתי. פעם שלישית, עוד פעם גנבו לי את המזוודה, השאירו אותי בלי כלום. 3 פעמים. משהו פלא פלאות, לא... ממש. איזה תיקון. אני לא עובד איתך את הצ'קים. רק מאמין שהכל לטובה, תודה רבה לך, השם יתברך. על כל הטוב שאתה עושה איתי, תודה רבה לך, השם יתברך. על כל מה שאתה עושה איתי. וואי. אנחנו זוכים להביא את שלום, השנה הראשונה שלו באומן, בראש השנה. צריך לפזר חיוכים לכולם, להאיר פנים לכולם. יהודי צריך ללכת תמיד עם לובן שיניים, להאיר פנים, לראות את הטוב שבכל אחד, גם אם הוא לא בזרם שלך, גם אם הוא לא בכיוון שלך, גם אם הוא חילוני. יכול שאתה יכול למצוא שם איזה בן אדם נחמד. אתם יודעים, השבח של רבי יוחנן היה תנא ופליג, הוא זכה לעשות הרבה דברים. אבל השבח הגדול שלו היה שכשהוא אמר שבח על עצמו, הוא אמר מעולם לא הקדימני נוכרי לשלום בשוק. אף פעם נוכרי, גוי לא הספיק להגיד לו שלום קודם שהוא אמר לו שלום. צריך ליצור אחווה, אחדות, לפזר את האהבה. אם חס שלום האדם רוצה לפגוע בנו, אז אנחנו לא חס ושלום מטומטמים. אבל אנחנו מאירים פנים לכולם, בין לגויים, בין ליהודים. פשוט מפזרים אור בעולם, וייתם אור לגויים. אנחנו מלווים את כל המסע, כולו אצלנו זה בתפילות. מגיעים לפני הדלפק, מתפללים, ריבונו של עולם, תן אותנו לכנו חסד בעיניך ובעיניך כל אורנו. כל המסע הוא צריך להיות מסע של תפילות, מסע של הכנה. גם בהם צריך להשתדל למקום שצריך לשמור את העיניים, כמה שיותר השתדלות. אבל העיקר זה כל הכנה שעושים, כל תפילה שאנחנו עושים, כל הכנה, זה אנחנו מכינים עוד כלי ועוד כלי לקבל את האור של הרבי. כל תפילה, רבנו כותב בתורה ק"ב, שהתיבות הם כלים לקבלת השפע. אנחנו רוצים לקבל שפע רוחני, להמשיך שפע רוחני מהצדיק. אז בדרך אנחנו עושים תפילות, פעלים על כל דבר. אנחנו מכין כלים לכל דבר, וגם התפילה על ההגעה לרבי, ונציע את כל הצדיקים. אחרי שם עוד נלווה אתכם באמת תפילות, אז שערו איתנו, כן? אין דבר גדול מזה, להיות אצלי, על ראש השנה. אז ככה, יש קודם כל מנהג בברסלב. מה זה מנהג? ידוע שיש את הכיפה של רבנו בשול. הכיפה עצמה זה לפני איזה 250 שנה. והיא ככה נראית, עם פונפון ועוד דבר. חוץ מזה גם מנהג ירושלים, של הצ'למרים בדרך כלל שמים כיפות כאלה. כיפה לבנה כזאת, עבודת יד, עם פונפון. זה גם שבתי כזה, אתה יודע, חגיגי. וגם בשביל האווירה, אווירה חגיגית. לכבוד שבת קודש. אלה שרוצים להרגיש את רבנו כל השבוע, לובשים את זה, אבל בתכלס לא משנה איזה כיפה. הגיע להיות יהודי עם לב, עם רצון לעבוד את השם. זה כמו שעכשיו אתה תגיד, היה לך משפט על איזה משהו מסוים, ולקחת עורך דין, ועכשיו יש לך עוד הפעם משפט, ואתה אומר, לא, לקחתי עורך דין בפעם הבאה, הפעם אני לא צריך את העורך דין. נשמע לך הגיוני? לא. יופי. אז יום הדין הוא בכל שנה אדם משפט מחדש. ובכל שנה כשאנחנו נוסעים לרבי, אנחנו באים עם הרבי בתור עורך דין שלנו ביום המשפט. וזה לא דבר קל שרבנו אמר, את האנשים שלי אני מעביר בברך הוא הראשון. למה לקחת עורך דין? תספר להם. בשביל שיהיה ככה, איך אומרים, כמעשה ארעה, כמעשה שמיה, אז לקחנו גם עורך דין בפועל, שי דאבול. אין התעוררות בעליונים אם אין התעוררות בתחתונים. והבאנו את הכי תחתון שיש. שק בכל גדול, את שום יהוד, את שום יהוד, את שום יהוד
בקול גדול, אין שום ייאוש, אין שום ייאוש. זמן גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. זמן גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. תודה רבה באמת לכולם, ותודה רבה לשם מטבח שאנחנו שלישייה פה שהגענו לפה 24 שעות לפני הטיסה, לא ידענו שאנחנו עולים למטוס. היינו יודעים שאנחנו לא עולים למטוס, ממש ממש. היה לנו נס גלוי שבטלפון אחד מישהו בא ואמר לי, שמע, תארוז מזוודות, אתה טס. זה היה, תודה רבה לשם, ממש נס. ואנחנו 16 שנה באומן, כל שנה. בשיניים, ממש נלחמים על זה, ואין דבר שמחזק יותר מרבנו. רבנו זה כמו מצבר, שאתה מגיע לשם, שמים לך מצבר, מכניסים אותך, אתה מקבל זריקת הדברה, ויאללה קדימה לעבוד השם עוד הפעם ועוד הפעם, כי עבודת השם זה תמיד עליות ירידות, עליות ירידות. צריך לנצג כל רגע, כל שנייה שאנחנו שם, כי בשביל זה הולכים. פחות פן, פחות זה, יותר עבודת השם. אני בן 10, בפעם הראשונה זה לא היה בראש השנה, אז הלכנו לציון והיה כיף ושווה לבוא לאומן. יש נשים שלא כל כך שמחות שהבעלים שלהם נוסעים. אני קטונתי מלדבר בזה, אבל יש נשים שהן קונות לבעלים את הכרטיסים ואומרים להם טיסה. היו לי פעמים שאמרתי לאשתי, שנה נשאר איתכם, השנה. הלכה, קנתה כרטיס, אמרת לי, אתה עולה למטוס. זה לא, אין לך מה לעשות פה. צריך להיות בראש השנה באומן מי שמאמין במה שכתב הרבי, במה שהרבי יכול לעשות. אין לו מה לחפש בארץ. כאילו, ודאי שיש המון צדיקים בארץ, כל הצדיקים שתרצה, כל התנאים שאתה רוצה. אבל רבנו הבטיח הבטחה אני לא מכיר מישהו שיכול לעמוד בהבטחה כזאת או הבטיח הבטחה כזאת. אני רצון שנזכה כולנו להגיע ונתפלל על אחדות בעם ישראל, שכל עם ישראל היום אחדות, שנצליח. תשס"ד, הייתי בן 23, 22, היינו גרים באילת. שחקני כדורגל היינו גם באילת. ככה התחלנו להתחזק, והחבר'ה משם אמרו, יש אומן, יש רבי נחמן, טוב, ניסה עם החבר'ה, נראה מה זה אומן. אמרו שם, רוקדים שם, שרים שם, ואז נסענו פעם ראשונה לרבי. היה נסיעה מיוחדת, זה היה בשנים לפני 19 שנה. אז עוד לא היה, רק התחיל להתמלות בכמויות גדולות של אנשים. יש הרבה מה לספר על הנסיעה הזאת, אבל הדבר העיקרי שאפשר לספר זה שעשיתי עסקה עם הרבי. אמרו לי שרבנו פועל ישועות. אני זוכר שבאתי ודפקתי על הציון של הרבי, ואמרתי לו ככה, אמרו לי שאתה עושה ישועות. אני אבקש ממך 3 דברים. אם אתה תקיים את 3 דברים האלה, אני שלך לכל החיים. אז עוד הייתי עם ג'ינס, רק בתחילת ההתחזקות. וה3 דברים שביקשתי היה ככה. דבר ראשון, לא יודע מה נכנס לי, אמרתי לו, אני חוזר, אני רוצה לעלות לישיבה, ללמוד בין ישיבה. עכשיו היה לי חנות במלון באילת ועסקים. אני חוזר, אני רוצה לעלות לישיבה. דבר שני, שנה הבאה אני רוצה לבוא אליך נשוי. דבר שלישי, אני חולה במחלת נעים מאוד קשה, אני שותה כדורים מאוד קשים. אם אני מפסיק אותם ומתרפא, קיימת את 3 דברים האלה, אני שלך. וככה היה. חזרתי, הייתי בהודו, אחרי 3 חודשים עליתי לישיבה. אחרי 5 חודשים הייתי מאורס, 6 חודשים, שידוך. הגעתי לרבנו כשיש לי כבר תאריך לחתונה, שבועיים איך שאני חוזר מאומן. והמחלה נעלמה לכמה שנים טובות. ועליתי לישיבה בירושלים אצל מורי ורבי עטרת ראשי הרב שלום ארוש שליטה. שם התחילה כל המהלך של הנסיעות, של הרבי וכל העניין עם הרבי. הרבי זה מקור חיים. מי שראה בשנה שאי אפשר היה לנסוע לרבי, בשנה של הקורונה, אפילו שזה היה באילוץ. זאת אומרת, אנחנו מבחינתנו עשינו הכל כדי לנסוע. ראית שאותה שנה זה היה כמו, הגדרתי את זה,
רכב שהוציאו לו את הטורבו. ראית פעם רכב שהטורבו שלו מתקלקל? הוא נוסע. הוא נוסע גם על 80 והוא גם יכול להגיע למהירות של 100. אבל הוא בלי טורבו. זה כמו... זה לא סוחב. הרבי זה בעצם הליווי של האדם במהלך כל השנה. ברגע שאדם נמצא אצל הרבי במהלך השנה, בראש השנה, כבר כל השנה היא לא בידיים של אף אחד, היא רק בידיים של הרבי. הרבי אחראי על התיקון שלו, הרבי מלווה אותו בתיקון שלו, הרבי מוריד אותו, הרבי מעלה אותו. הכל זה בכוח של הרבי. זה נשמות של הרבי. הנשמות של הרבי, השם מטבח נותן לו אותם בידיים שלו. הרבי מנהיג אותם. זהו, וכל שנה ושנה זה עניין אחר. כל שנה ושנה אחרי כל שנה אתה עובר דברים במהלך השנה, אתה בא לרבי אחרת. גם התורות של הרבי, אתה יכול ללמוד תורה של הרבי, היא תאיר לך בצורה מסוימת, תלמד אותה שנה אחרי, אתה בכלל התורה מאירה לך בדרך אחרת. כי זה הכל תלוי איפה אתה אוחז בעבודת השם, איך אתה נמצא. זה לא גם הנסיעות לרבנו, כל נסיעה היא עניין אחר לגמרי, כל נסיעה היא עולם בפני עצמו. שנה חדשה לגמרי היא עולם אחר. וזהו, צריכים ללכת עם מה שהרבי אמר, שמחו על כוחי, על כוח של זקן דקדושה. רבנו אמר לכם, מה לכם לדאוג שאני הולך לפניכם? זאת אומרת, זה כל כך הרבה דיבורים שהרבי דיבר, שהאדם, שהוא נוסע לרבי לראש השנה, הוא צריך זהו, לדעת שהוא את שלו עשה, את השנתית הוא עשה כבר. כי הוא אצל הרבי, והרבי מוליך אותו. עכשיו, נשאר לו לעבודה שלו, כמובן שאנחנו לא מתבטלים מהעבודה, ולא עכשיו מנהל מגיד אני נוסע לרבי, שהרבי יעשה את זה. זה פשוט העבודה שלו. אבל הרבי זה מקור חיים. למה האדם נפל בעצם בחטא הזה? כי הוא הלך בלי השם והוא לא הצליח להתגבר. השם ברא את התאווה הזאת שלא תצליח להתגבר ותצטרך אותו. עכשיו אתה הלכת בלי השם, אז השם הפיל אותך. עכשיו שאתה מאשים את עצמך ואתה עצוב, אתה עוד יותר מתגאה בעצם. אתה עוד יותר מתגאה, אתה אומר, יכולתי להתגבר, מה זה, יכולתי להתגבר, איך לא התגברתי? מי אנחנו באמת שאנחנו יכולים לעשות נגדו? עזוב שזה כתוב וצדיקים כתבו לנו את זה ולימדו אותנו את זה, אבל גם אם אנחנו נתבונן בשכל ישר, אתה חושב שאתה הקטן הנברא יכול לעשות נגד מי שברא את כל העולם הזה? זאת אומרת, בן אין לו מה להאשים את עצמו. אין לך שליטה על החיים שלך באמת. המון דברים שאתה רוצה, ועובדה שאתה לא מצליח. אתה רוצה באמת ואתה מנסה, ואתה לא מצליח. פעם אחר פעם, מה זה מראה לך? אין לך שליטה על החיים שלך. אתה לא אחראי על החיים שלך. יש פה מלך בבריאה שהוא אחראי איך תרגיש, מה תאכל, מה תשתה, מה תעבור, כל פיפס קטן. צריך רק להישען על בורא עולם. לדעת שהוא אוהב אותנו, והוא שמח בעבודה שלנו, והוא שופט אותנו לפי הרצון שלנו, ולא לפי המעשים שלנו. השם לא כועס על האדם שהוא חוטא. הוא כועס עליו, למה אתה לא מודה באמת? איך הרב שלי תמיד אומר, לא בושה לטעות, בושה להגיד שזה בסדר. הקדוש ברוך הוא לא כועס על עצם החטא. הוא כועס על עצם זה שאתה לא נלחם, שאתה לא רוצה להילחם, שאתה לא מנסה, שאתה לא מבקש עזרה, שאתה לא מתפלל לשם, מבקש ממנו תעזור לי. על זה הוא כועס. על החטא עצמו, הוא הפיל אותך אליו. אתה לא יכולת להתגבר, ככה תרצה או לא תרצה. אין טענה עליך למה לא התגברת. יש טענה עליך איך הגעת בכלל לזה שחטאת. איך הגעת לזה? כי אתה לא התפללת, לא רצית מספיק, לא ביקשת עזרה. וגם ודאי שאדם צריך לעבור את זה בעל כוחו, צריך לעבור את המסלול הזה של הירידות, העליות. אנחנו לא מלאכים. רואים היום בן אדם מגדל פאות וזקן, חושבים שזהו. הוא עכשיו מלאך. אסור לו לחטוא, הוא לא יכול... מלאך, השם צבאות. הוא אותו בן אדם בדיוק. עם אותם יצרים רעים, עם אותם מידות רעות, אותו דבר בדיוק. רק שהקדוש ברוך הוא דורש מאדם את העבודה, תילחם. אתה לא יכול, אני יודע שאתה לא יכול.
אני יודע שאתה לא יכול, השם אומר לך. תילחם, תבקש עזרה, תאמין בי שאני אעזור לך. אם אדם יחיה את המציאות הזאת באמת אבל, שאין לי על מי להישען, רק על השם, רק השם יכול לעזור לי, הוא ייוושע במהירות. אנחנו כולנו רחוקים מזה עדיין. אנחנו הולכים עם העצמיות שלנו, חושבים שאנחנו משהו. רק כשאדם מגיע למצב שהגיעו בהם עד נפש, קשה להכניע אותנו בקיצור. אנחנו קשים. בגלל אדם צריך לרצות. גם אם הוא עוד לא נכנע, שירצה להיכנע, שירצה להתקרב לשם, שירצה להתקרב אליו, ירצה, לא יתייאש. זה רבנו אמר, אין שום ייאוש בעולם כלל. אסור להתייאש, אסור להתייאש בשום מצב. גם אם אדם ייפול 100 פעמים, ייפול 200, 1,000 פעמים ייפול הבן אדם. יגיד לעצמו, אני רוצה אותך השם, קרב אותי השם, ולא יאשים את עצמו. אנחנו עכשיו הגענו לאוסטריה. נחתנו בווינה, אוסטריה, ובעזרת השם אנחנו ממשיכים בקרקוב. רבנו אומר שבכל צעד וצעד שיהודי עושה במסעות שלו הוא מברר ניצוצות. אלה מסעי בני ישראל. אדם צריך לדעת שיש השגחה פרטית על כל מקום שהוא מגיע בחיים שלו. אם הוא הגיע לאוסטריה, אז יש לו ניצוצות ובירורים באוסטריה. הגיע לפולין, יש לו בירור וניצוצות בפולין. אין אדם מגיע למקום אם לא בירור ניצוצות. זה בן אדם צריך לדעת. לכן ממילא בן אדם לא צריך להצטער אם הולך קשה, אם לא מסתדר. יש השגחה פרטית על כל דבר, הכל מדויק בדיוק מה רוצים מאיתנו בשמיים. השם מלווה אותנו בכל הנסיעה, בהשגחה פרטית, מדויקת, כל פרט בנסיעה, כל מקום שאתה מגיע, כל בן אדם שאתה פוגש. כן, צריך תמיד להאיר פנים, מי יודע איזה ניצוץ באת לברר, איזה תיקון עוד באת לתקן. רבי, עוד כמה שעות אנחנו הולכים לנסוע? עכשיו 8 שעות, 6 שעות. אנחנו הגענו עכשיו פה לקרקוב, אנחנו הולכים עכשיו להתפלל בבית כנסת של הרמה, נעשה סליחות ברמה, נלך לאכול ארוחת בוקר ארוחה מלאה, ונחזור נשביע, שיהיה לנו כוח לעבוד את השם בשמחה, באהבה, ברצון. אהלן הבוקר טוב יותר, תפילת שחרית אצל הגאון מווילנה. לא יודע, אני רואה. בוקר טוב. עכשיו אנחנו הולכים בעזרת השם לבית הכנסת היהודי בקרקוב. נעשה בעזרת השם תפילת שחרית. נודה לשם, נשיר לשם, נעלה לשם. בעזרת השם וזהו, משם נמשיך קצת לקברי צדיקים. אז כתוב בהלכה, יש בזה כמה עניינים. כתוב בהלכה, לא תאכל על הדמים. מה זה לא תאכל על הדמים? לא תאכל, קודם כל שאתה מתפלל על הדמים שלך. אדם מקבל את הנשמה שלו בחזרה בבוקר, צריך להתפלל, להודות על הדמים, שקיבל את הנשמה שלו בחזרה, קיבל את עוד יום בחיים. אז זה הסיבה שלא אוכלים, וגם לא שותים. שקודם שאדם מתפלל להשם יתברך, אז גם לא שותה. בברסלב מאוד מאוד הקפידו על זה, שלא לשתות ולא לאכול שום דבר קודם התפילה. אפילו סיפור בין, אני חושב שזה היה רבי נתן ורבי אברהם, או רבי אברהם בן רבי נחמן ואחד התלמידים שלו, אני לא זוכר בדיוק לא מדויק שפעם אחת הוא ראה אותו עם כוס תה ב3 בבוקר. אז הוא אמר לו, מה? איך אתה שותה לפני התפילה? אז אמר לו, לא, אני לא מרגיש טוב, אני שותה כדי שיהיה לי יישוב דעת להתפלל. אז אמר לו, מוטב שתבחש בתפילה ואל תבחש את הסוכר שבתה. עד כדי כך הקפידו חסידי ברסלב שלא לשתות שום דבר קודם התפילה.
ממש הקפידו בזה, אפילו הם היו קמים בלילה. כשהם היו קמים חצות לילה, הם נשארים ערים ולא היו שותים ולא אוכלים עד אחרי התפילה. בהלכה אבל מותר. לא, אז אם הבן אדם היה עדיין ער, בלילה, ולא הגיע עמוד השחר, אז הוא יכול לאכול ולשתות כל הלילה, אין בעיה. ואם הוא ישן? אם הוא ישן, אז ככה אנחנו נוהגים, שאנחנו לא אוכלים ולא שותים. יש אנשים שנוהגים שעד עמוד השחר כן לאכול ולשתות, ואז מפסיקים. מצד ההלכה מותר גם לשתות מים, ומי שממש אין לו יישוב הדעת, מותר לשתות גם כוס קפה בבוקר. לאכול גם בהלכה. הכל פה חנוכיות, תסתכל, זה הולך. תראה הכל חנוכיות. זה הרובע היהודי, מה? היינו פה כבר פעם אחת. רבי משה איסרליש, שולחן ערוך ממש בדיוק כמו המרן הבית יוסף, וכשהוא ראה את מה שהוציא המרן הבית יוסף, הוא גנז את הזה שלו. הוא הוסיף רק הגאות, אבל זה היה ממש הענווה של הרמה, שכשהוא ראה את החיבור של זה, הוא אמר אין צורך בחיבור שלי. הוא גם עשה חיבור שלם על כל השולחן ערוך. הוא עשה רק הגאות. והרמה זה מי שפוסק לפי דעת האשכנזים. יש דברים שמרן הבית יוסף פוסק אחרת והרמה פוסק אחרת. והאשכנזים נוהגים כפי, אחינו האשכנזים נוהגים כפי הרמה. הנה, יש פה מלון של יהודים. הכל פה יהודים, זה כל הרובע היהודי. חי, רואה את השואלת הזה? בכיסא החמי הוא מתנהג בחסידות ולמונות עמו מעביר ראשון במרחת החיים סליחה למשה זה כל מצב ואתה נעים אלו אותנו נולדנו היום שעשינו כתוב בתורתיו וירד אדוני בענן ויתייצב במושב ויקם שם אדוני ושם נאמר ויבוא אדוני על פניו ויקרא אדוני ילכו וחנון הבא יחד אבינו צריך אבינו שמי הראל חצרוני ואני עם הבן שלי והחתן שלי נוסעים לאומן, רק שהיה לנו נסיעה דרך גרמניה ולהגיע לקרקוב, אז אמרנו נלך לליז'אנס, נבוא לרמה, להיות עלי קמצן קדוש, אבל לא היה בית מלון ככה נורמלי שרצה כסף זול, אז נטרקנו פה ככה עם ההומלסים שם ישנו ככה בלילה והשתבח שמו לעד, הלכנו לחפש את בית חב"ד ורצנו אתכם, אומרים סליחות ככה באמצע הדרך, אז ברוך השם זכינו להתפלל קצת, סליחות לפחות עכשיו שחרית באמצע לב הגלות, הניצחון על כל אלה שרצו להרוג אותנו. זה גם להם? יש לי חובה לכירות ככה. צלמם אותם. כל מה שככה. גם צריך להגיד שהוא עושה ככה עם האצבע, הכריזו על זה בשמיים. אין עוד מלבדו. זה כל העניין של ראש השנה, להמליך את השם. כמה שיותר אתה מגלה שזה השם ואין שום מציאות מלבד השם, ככה אתה ממליך יותר את השם. זה כל העניין של ראש השנה. מה עושים עליי? ממתינים, ההמתנה זה מתנה. המתנה זה מתנה. למה אפשר להמתין? השם יוצא. מה שהשם רוצה אני מרוצה. השם עושה הכל לטובה. כולו טוב, כולו רחמים, אבא שבשמיים. כולו חסד. כל מה שעושה הכל לטובה. חצרות הביתים עוד לא בחושב לה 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 והדור בדור אלונה טוב ועוזר לציון יגילו במכה יעללו שמו ברחוב ונותנים שדמו לו כי רוצה אדוני בעמו יפאר עליו בישועה יעלו זו חסידים לך עוד ירללו על
רצועות, הלכה למשה מסיני, לצבוע את הרצועות בצבע שחור מבחוץ ואם יתקלף הצבע כמו שמצוי במקום ההידוק הקשר של יד יחזור לצוואר. אכילה עם תפילין, לא יאכל עם תפילין בסעודת קבע אבל אכילת ארעי מן הדין מותרת ובפרט כשהוא נשאר ללמוד עם התפילין שבוודאי יש להקל לו. זה נקרא ארוחת בוקר של השמחות. ואחרי התפילה אתה כבר? האכלנו את הנשמה, עכשיו את הגוף. שלום, שמי דניאל. אני משגיח כשרות מסעדת כושר דלייט כאן בקרקוב פולין. אני גר פה כבר 3 שנים. הכשרות פה היא טובה, סבירה. רב לנדאו מושגח, המוצרים כאן הם הבשר, מגיע קדסיה, כל המוצרים הם בד"ץ, העדה החרדית. ההדלקה נעשית על ידי, הבהרה, בורר, אורז, ביצים, כל מה שצריך פה לכשרות, חסה, ירוקים, נעשים פה בהקפדה עם שולחן אור, יש פה, וזכוכית מגדלת גדולה, תאורת אור, אנחנו עושים פה, ההשגחה היא טובה. אתם נוסעים לאומן, אני ממש איתכם, מרגיש מחובר איתכם, רציתי לתת לכם טיפ אחד לדרך. כתוב ותפתח ותראו את הילד והנה נער בוכה ותחמול עליו. כתוב שמאז שנחרב הבית ננעלו כל השערים חוץ משערי דמעה. שערי דמעה לא ננעלו ולפתוח אותם זה בבכייה, ורמז בפסוק ותפתח ותראו את הילד והנה נער בוכה מיד ותחמול עליו. כיוון שהוא בוכה יש רחמים, לפתוח את שערי הרחמים זה באמצעות בחייה בדור שלנו, בטח בעקבתא דמשיחא. לכן הייתי שמח ורוצה לשתף אתכם בחוויה הזו של מה שאני עברתי ומה שאני מרגיש וחש. הכל באמצעות בחייה. מי שרוצה להשיג, אין שידוך, אין פרנסה, זה רק דמעות. אין פתרון אחר. אתם הולכים לצדיק, בוודאי הוא מסייע כשאתה מוריד את הדמעות, עושה צדקה ועשה תיקון כללי, אז בוודאי נפתח לך שפע משמיים. אני שמח מאוד שאני זוכה קצת לשתף איתכם ולהכין לכם את האוכל כאן, וזה לקחת חלק במסע שלכם, לפחות בצד הזה הקטן. האהבה, אני שם את כל האהבה, את הלב שלי באוכל, בביצים פחות שאני הכנתי לכם בבוקר. אשמח מאוד שתהנו ויהיה לכם מסע מוצלח על הצדיק, ובכלל תשובו בשלום על ראש השנה, בריאים וחסונים, ותכתבו לחיים טובים וארוכים. אמן כן יהי רצון. בעזרת השם אנחנו נמשיך עם מה שדיברנו מקודם. מה זה העניין הזה של הנסיעה לרבי בכלל? מה אנחנו רוצים להשיג? מה אנחנו רוצים להשיג בנסיעה הזאת שאנחנו נוסעים לרבי? אז כמובן שיש את כל ההבטחות שהרבי הבטיח וכל מה שהרבי אמר. שהרבי אמר שמי שבא אליו בראש השנה, הוא מעביר אותו בברך הוא הראשון, ראוי לו להיות בשמחה כל השנה. אבל באמת, למה אנחנו צריכים ללכת לרבי בכלל? מה מיוחד? מה, חסר צדיקים בארץ ישראל? חסר האבות הקדושים, מערת המכפלה, קבר רבי שמעון בר יוחאי? כל אחד במקומו מונח, אבל הבטחה כמו של רבנו לא הרבה הבטיחו. אז כמו שאמר עדן הצדיק, שההבטחה כמו שרבנו נתן, אז לא אף אחד לא נתן את ההבטחה הזאת, אבל אני דווקא הולך על כיוון אחר, וחזק גם כן, כיוון אחר שנבין בכלל מה זה הצדיק. ברגע שאנחנו נבין מה זה הצדיק ומה התפקיד שלו בעולם, ומה הקדוש ברוך הוא מסר בידיים שלו, אז אנחנו נוכל להבין בעצם למה אנחנו נוסעים דווקא לזה הצדיק. אז רבנו כותב בליקוטי מוהר"ן, רבנו שם מביא באחת התורות, על הפסוק ונהר יוצא מעדן להשקות את הגן ומשם מתפרד ל4 ראשים. אז רבנו כותב שם נהר יוצא מעדן דע ספירת היסוד, ומשם להשקות את הגן דע ספירת המלכות, ומשם מתפרד ל4 ראשים דע 4 יסודות, אש, רוח, עפר, מים.
ככה רבנו אומר, נהר יוצא מעדן להשקות את הגן, ומשם מתפרד לארבעה ראשים. נהר יוצא מעדן זה ספירת היסוד, להשקות את הגן זה המלכות, זה הגן, זה העולם הזה, משם מתפרד לארבעה ראשים, זה אש, רוח, עפר, מים, זה ארבעה יסודות. עכשיו, כשאנחנו באים ואומרים, אנחנו נוסעים לצדיק, צדיק יסוד עולם. מי זה צדיק יסוד עולם באמת? מי זה הצדיק יסוד עולם באמת? הקדוש ברוך הוא. צדיק יסוד עולם זה הקדוש ברוך הוא. הצדיק שייסד את העולם. לא, זה ככה כתוב במספרים. צדיק יסוד עולם זה נאמר על הקדוש ברוך הוא. אז אם כן, איך אנחנו קוראים לצדיק? צדיק יסוד עולם. אבל באמת לפי התורה הזאת שהסברנו, זה מובן. רבנו מסביר שם בתורה הזאת שהצדיק כנגד כל הארבעה יסודות אש, רוח, עפר, מים, זה הולך כנגד תאוות, מידות רעות, עצלות, לשון הרע, כל אש, רוח, עפר, מים, כל אחד כנגד משהו. הוא אומר, והצדיק שזיכך את כל הארבעה מידות בתכלית הזיכוך, ועלה ונתחבר ביסוד הפשוט, הוא נקרא צדיק יסוד עולם. ככה רבנו אומר. מה זאת אומרת? הצדיק כל כך זיכך את עצמו, שאין לו שום נגיעה עם העולם הזה בכלל. אז אין לו שום נגיעה עם האש, רוח, עפר, מים, הוא זיכך, הוא ניקה אותם לגמרי. והוא עלה ונתחבר ביסוד הפשוט בעצם, כמו שכתוב על יעקב אבינו, שיעקב אבינו זכה למידת התפארת, אז רבנו הקדוש נתחבר ביסוד הפשוט והפך להיות היסוד שממנו מושתת העולם. היום מי שמנהל את העולם בפועל זה הרבי. הצדיק מנהל את העולם בפועל. בכל דור ודור הצדיק שהוא מקבל את הממשלה על העולם, הצדיק הזה הוא מנהל את העולם. אז אם הצדיק הזה הוא מנהל את העולם, עכשיו מובן למה אני נוסע דווקא אליו. למה אני נוסע דווקא לזה הצדיק? כי לצדיק הזה יש כוח לעשות כל דבר כדי להביא אותי לתיקון שלי. הצדיק הזה זה נשמת משה משיח. כתוב בזוהר הקדוש שיש נשמת משה משיח. זה נשמה שירדה לעולם 5 פעמים בשלמותה. 5 פעמים ירדה בשלמותה, והפעם השישית היא תרד במלך המשיח. ככה מובא בזוהר הקדוש. 5 פעמים שהיא ירדה, כמובן בקבלה שלנו שיש לנו בברסלב, אז 5 פעמים שהיא ירדה בשלמותה. מה זה בשלמותה? גם היום הנשמה הזאת היא נמצאת בעולם. נשמת משה משיח. אבל מה? היא מתחלקת בין הרבה צדיקים. כל אחד מקבל חלק ממנה, ועם זה הוא מנהל, עם זה הוא עושה את מה שהוא עושה. 5 פעמים הנשמה הזאת ירדה בשלמותה לאדם אחד. כנגד הנרנחים, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. הראשון זה היה משה רבנו, הוא היה נפש די יחידה. השני זה היה רבי שמעון בר יוחאי, הוא היה רוח די יחידה. השלישי זה היה הארי הקדוש, הוא היה נשמה די יחידה. הרביעי זה היה בעל שם טוב, הוא היה חיה די יחידה. ורבנו הקדוש הוא היה הנשמה החמישית שהוא העיד על עצמו ואמר, אני הגעתי למעלה יחידה די יחידה, ממני ועד משיח לא יהיה חדש. מה הפשט לא יהיה חדש? לא תראה עוד נשמת משה משיח לעולם בשלמותה אצל אף אחד. מלך המשיח הוא יהיה השישי שהוא יגאל את העולם. אבל עד אז מי שמנהל את העולם זה הרבי. ואנחנו נוסעים עכשיו לרבי הזה, זה הרבי שאנחנו נוסעים אליו. עכשיו באמת מובן למה כל הטרחה והטלטול והנסיעות, ולמה אנחנו, כמו שאמרתי, יש האבות הקדושים, זה לא חשוב ששם לא פועלים ישועות, גם שם פועלים ישועות. אבל מה שמסוגל לפעול הרבי, אף אחד לא מסוגל לפעול. ומה שרבנו אמר, מה שאני יכול לפעול עם האנשים בראש השנה, אני לא יכול לפעול איתם בשאר השנה. כי בראש השנה הצדיק עולה למקומות מאוד מאוד גבוהים, מאוד מאוד רוחניים, זה נקרא למקום שנקרא עתיק הסתימה, ולמקום ששם כולו טוב. והצדיק יש לו כוח לבוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא, כל מה שהיהודי הזה חטא, זה בגללך, זה אתה השם. ככה אומר הצדיק לקדוש ברוך הוא, זה נקרא תפילה בחינת דין. כשהצדיק מתפלל בחינת דין, לא כל אחד יכול להתפלל על זה, הוא גם מסכן את עצמו מאוד, אבל בתפילה הזאת היא בעצם, בגלל שהוא עולה למקום כזה גבוה, ששם אין שום מציאות מלבד השם. אז הוא אומר לו, העבירות שהוא עשה, מה שהוא עשה, זה לא מציאות בכלל. זה אתה עשית את הכל. אתה הסיבותם ליבם אחורנית. ככה הוא מביא הרב פרז, הוא מביא את הפסוק הזה. אתה הסיבותם ליבם אחורנית. הצדיק עולה למקום כזה גבוה שהוא מוחל לאדם על כל העוונות. אז תגיד לי למה עובר תיקון עם האדם במהלך השנה? אם הוא מחל לו את כל העוונות והכל נקי? כי הצדיק לא נותן מתנות סתם. הצדיק רוצה שזה יבוא מהעבודה שלנו. רבנו אמר, אני יכול לעזור לבעל בחירה. רבנו רוצה שהבחירה תבוא מאיתנו, שאנחנו נילחם, שאנחנו נאבק, שאנחנו נרצה, שאנחנו נתאמץ.
ושאנחנו נתקן את הפגמים שלנו. אז לכן גם כן רבנו לא עושה לנו הנחות. גם כל דבר שכשבן אדם עשה, רבנו נפרע ממנו. רק מה? כמו שמובא בסיפור המעשיות, שאת החצים לא הסטרא אחרא יורד. הצדיק אומר לסטרא אחרא, תביא לי את החצים, אני יורה עליו את החצים. כמה הוא צריך לקבל? ככה עונשים, ככה זה, ככה זה, ככה נפילות, ככה זה. אין בעיה, תני לי, אני אבל יורה בו את החצים, לא את יורה בו את החצים. אין לך רשות לגעת בו, זה שלי. ומה הצדיק עושה? כשהוא יורה את החץ, בדרך כלל שיורים חץ, מה החץ עושה? פוצע. מה ממית? הרעל. הרעל שמשוך על החץ הוא שממית את האדם. החץ רק פוצע, הוא עושה פצע. מה ממית? הרעל. מה עושה הצדיק? הצדיק לוקח את החצים של הסטרא אחרא, שזה כביכול העונשים וכל הדינים שיש עלינו בראש השנה, שצריכים להיפרע מאיתנו, והוא יורה, הוא בעצמו עלינו את החיצים. הצדיק יורה עלינו את החיצים, אבל מה? במקום למשוך את הרעל של הסטרא אחרא, הצדיק מושך רפואות בתוך החיצים. ואז דרך הנפילה, דרך הקושי, דרך העונש שהאדם מקבל, דרך שם הצדיק מעלה אותו ומקרב אותו. כמו שרבנו מביא על הקדוש ברוך הוא שהוא עושה את זה בעצמו. שהקדוש ברוך הוא אוהב את מידת הדין ואוהב את ישראל, והוא לא יכול לדחות את מידת הדין, לכן הוא מכניס רחמים בתוך הדין. אותו דבר זה המהלך ככה. אז עכשיו מובן מה זה הצדיק הזה שאנחנו נוסעים אליו. עכשיו, כשנוסעים צריכים להבין שצריכים להתעקש אצל הצדיק. הצדיק צריך את ההתערותא דלתתא שלנו. הצדיק פועל בשביל כל מי שהגיע. עצם זה שעשית טלטול דרכים, נסעת, הגעת, הצדיק פועל בשביל כולם. אבל אתה יכול לפעול לעצמך שנה מושלמת. איך? ההכנה שלך. עכשיו, כל הימים האלה, הערב ראש השנה, לשבת, להתעקש על הציון, להתעקש על הציון. רבנו תפתח לי לעשות את הוידוי דברים. רבנו אמר שעל ידי וידוי דברים שעושים לפני הצדיק, כל הצירופים הרעים שנחקקו על העצמות של האדם, נעשה מזה ייחודים עליונים להשם יתברך. בבחינת זדונות נעשים זכויות. כשעושה וידוי דברים לפני הצדיק, אז אדם כבר עכשיו, מעכשיו התחיל להכין את עצמו, ריבונו של עולם, להכין כלים, תפילות. זכה אותי, שיהיה לי סייעתא דשמיא לעשות את הוידוי דברים כמו שצריך, שיהיה לי סבלנות לשבת, שאני אהיה מרוכז, שאני אהיה ככה עם דעת, שאני אעשה את זה באמת מעומק הלב, שבאמת אני אכין את עצמי. וכל זה למה? כי כל השנה הבאה תלויה ביום הזה. כל השנה הבאה תלויה במה יקרה ביום הזה. ביום הזה, חבר'ה, ביום הזה, ראש השנה הזה תלוי מה יהיה כל השנה הבאה. שם יפסקו לנו מה יהיה כל השנה הבאה. אז גם כשניגשים, איך אנחנו ניגשים? אנשים ניגשים בפחד, פחדים מהקדוש ברוך הוא. לא צריך לפחד מהקדוש ברוך הוא. צריך להיות יראה מהקדוש ברוך הוא, ודאי. אבל מה הכוונה לא צריך לפחד? פחד, יגזרו אותי למוות. לא, מה פתאום? רבנו אומר, תחשוב רק מחשבות טובות. תחשוב רק טוב. שהשם רק חושב עליך טוב, והשם רק רוצה לגזור עליך גזרות טובות, והשם רוצה לתת לך רק הצלחות, ורוצה לתת לך סייעתא דשמיא בעבודת השם. רק מחשבות טובות. בראש השנה צריך לחשוב רק מחשבות טובות. לא לחשוב על שום עונש שהשם ייתן לי. רק מחשבות טובות, רק דברים טובים. לחשוב טוב על הקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא ביום הזה, אמנם נכון, הוא יושב ועושה דין ומשפט, אבל הוא עושה דין ומשפט עם המון עומק ומחשבה, איך אני מקרב את היהודי הזה בשנה הקרובה הזאת אליי. כל המחשבה של הקדוש ברוך הוא זה איך אני עושה לו שנה יותר טובה של עבודת השם ליהודי הזה. איך אני מקרב אותו אליי. אז ברגע שיש גם רצון מאת הקדוש ברוך הוא כזה למעלה, וגם התעוררות מלמטה שלנו, שאנחנו באים ומבקשים, שמבקשים מהשם, מבקשים מהרבי, שייתן לנו שנה של רוחניות, ועושים את הוידוי דברים כמו שצריך, ומכינים את עצמנו כמו שצריך, ונותנים את הצדקה ואת הפדיון נפש, ובראש השנה מתפללים כמו שצריך. לא לבוא בראש השנה ככה, חפש איזה מניין ברחוב. אם לא הצלחת וקמת מאוחר וקרא, רבנו אומר, כן תתפלל, לא תתפלל, כן תאכל, לא תאכל, הכל בסדר. אבל לא לכתחילה. לכתחילה אני רוצה לקום למניין גדול, ולכתחילה אני רוצה לקום ולהתפלל כמו שצריך, ולעמוד 18 באריכות, ולהיות דרוך בתפילה. זה יום אחד שקובע את כל השנה שלך. יום אחד, יומיים שכל השנה נקבעים ביומיים האלה. והכל תלוי בעבודה שלך. הכל תלוי בעבודה שלך. נכון שהצדיק יפעל בשביל כולכם, אבל תלוי כמה התערותא דלתתא תהיה לך, כמה כלים אתה תכין. ומה זה הכלים שלנו? זה התפילות, זה הפה שלנו, להכין תפילות. מעכשיו יוצאים, אתה מגיע לציון של צדיק, אנחנו מגיעים עכשיו לעוד מעט לרמה, אצל הרמה הקדוש, תעזור לי, שיהיה לי תעוררות אצל רבנו, שבוידוי דברים, תכניס בי ניצוצות ממך, אור ממך, שאני אזכה, שיהיה לי כוח של תפילה, ככה, אתה אצל רבי מנחם ממירים מנוב, אותו דבר להתפלל, ככה עד שתגיע לרבנו, שתגיע לרבנו, לדפוק על הרבי, לדפוק, רבי תפתח לי, רבי תקרב אותי, רבי תכניס אותי בשק שלך, תקשור שאני לא יצא ממנו, אדם צריך להתחנן לרבי. רבי נתן, רבנו אמר לו, אני צריך לקשור את השק שלו, תברח. אז מי אנחנו? אנחנו בעלי תשובה, אנחנו חוזר ונאור, כל היום חוזר עלינו. צריכים לבקש, אבל מה? יש לנו את הפה שלנו. כמה כלים שנבנה יותר, ככה שנה שלנו תראה יותר יפה.
בעזרת השם אני מברך את כולכם, עוד נדבר בעזרת השם, שיהיה לנו הכנה טובה, נזכה להכין כלים ראויים לרבי, לקבל את האור של הרבי. זה כאן קבוע בעל תוצאות יום טוב על 6 סדרים משנה שכתוב ליד רבי יהודה מברטנורה. ולכן זה ודאי אברהם שאל אותו את זה מסברה. אמרנו, ומה אם אין בית מקדש? נו, אז מה? אם אין מקדש, אז הוא ענה לו, זה מעלה הכתוב. כלומר, הייאוש זה לא שכל ישר. השכל הישר, הסברה ישרה, זה שתמיד יש תיקון. זה הסברה ישרה, תוצאות יום טוב. זה הסברה ישרה. אברהם אבינו מסברה אמר את זה. חיזקת אותה, אני רוצה לחזק אותה, זה משנה מאבות א' פרק ב'. 3 דברים העולם עומד, התורה עבודה גמות חסדים, אז על העבודה הוא אומר את זה. הגמרא במסכת מכות בדף ב' עמוד א'. אז הגמרא אומרת שאם בן אדם הוא, אם מעידים על פלוני שהוא בן גרושה ובן חלוצה, אז הם אומרים, לא נותנים אותה בן גרושה ובן חלוצה, אלא לוקח 40, כן? כן. יפה. אומר רש"י, מה זה אומר שבן גרושה ובן חלוצה? שנתגרשה עמו קודם שנולד, והרי הוא חלל ופסול. נכון. כאילו אמא שלו התבלע ופסול. לכאורה, לפי הפשט, אם קודם שנתעברה עמה, אז עדיין אין כלום. קודם שנתעברה, כתוב קודם שנולד. אם קודם שהוא נולד, אז עדיין לא קרה לו איזה משהו. אז הוא בבטן כבר, הוא כבר בבטן כשהתגרשה. אז אם כן, אין בו איזה פסול, אז התוספות יום טוב מוסיף, אומר מה? לא קודם שנולד, קודם שהולידו אביו. ואז אם כן, עדיין הוא בכלל לא היה בכלל בבטן. קודם האבא שלו הוליד, ואז תראה איך הוא סידר את זה משהו. סידר את זה. גאון עולם. הנה הרמ"שים. נקרא, כבוד הרמ"ש שמקרא את זה, נראה לי זה... איזה תלמידים למטה! זה הצדיק הזה כתב ספר, הרבה נשרף לנו ממנו, הוא להגן על הרש"י מהקושיות של תוספות. ספר שלם מגיני שלמה הוא כתב, להגן על רש"י מהקושיות של תוספות, ספר ענק, נפלא. על הש"ס, הרבה נשרף לנו, לא הכל יש לנו. יש כותקים בכל הרש"י, בכל התוספותים בש"ס, לכבוד השם בענווה. שלנו פה להיות בקרקוב עם עורך דין שי, שכל הנסיעה, עכשיו צריך להגיד זה על אמת, כי כל הנסיעה יצא בסוף ושתי שיחות טלפון איתו והוא שיזם ודחף, אז כל הזכויות על הראש הצדיק שלו. וברוך השם אנחנו נמצאים פה ממש ליד הציון של הרב נתן שפירא. נתן שפירא כתב ספר שנקרא מגלה עמוקות, כמו השם שלו, מגלה עמוקות. היה חכם גדול בתורת הנסתר בקבלה, והעומקים של הלימודים שלו אמר עליו הרב שהוא בכל זמן שהוא חפץ לחצות גילוי של אליהו הנביא, אליהו הנביא מתגלה לה. הוא לא חיכה פעם בערב שבת, הוא לא חיכה פעם שאליהו הנביא. בכל זמן שהייתה התעוררה לו איזו שאלה והוא חפץ לשאול את השאלה, אליהו אני צריך אותך, תק היה מתגלה לה ואליהו הנביא. אז הספר הזה יהיה כל כך רצוי בשמיים, והצדיק הקדוש והנפלא זה שטמון פה, כל כך אפשר לפעול אצלו ישועות, הוא מה שנקרא מקורב למערכת, מי שככה בטח יפנה אליו ויגע לו בנקודת האמת שלו, בוודאי שהצדיק יעתיר עליו לחכמים ותפילות ובעזרת השם ישועות לכולנו, כל עם ישראל. אמן. עוד הנועם אלימלך. בואו נספר לכם סיפור על הנועם אלימלך, תראו מה זה גודל של צדיק.
אז מסופר על איזה אדם שהיה ממש שכב על ערש דווי, ולא משנה מה שהיה, הנשמה שלו לא יצאה, לא נפטר מן העולם. מה, באו רופאים, בדקו, הבן אדם כבר נהיה ירוק כולו, איבד את כל הכיוון, אין. לא נפטר מן העולם. טוב, לא ידעו מה לעשות וזה, אז קראו לרב של האזור, זה צדיק גדול שהיה. צדיק הזה נכנס, תקר, הוא אומר לו, תגיד לי, ספר לי משהו שעשית פעם בחיים. הוא אומר לו, אני לא עשיתי שום דבר שקשור לקדושה, שום דבר שקשור לתורה, אני לצערי לא זכיתי לחיות חיים כאלה. הוא אומר לו, אבל משהו אחד, תנסה להיזכר אולי משהו. הוא חושב, משהו על ערש דווי בקושי כולו כבר, הוא אומר לו, הייתי פעם אחת אצל הנועם אלימלך. אז הוא אמר, אז הצדיק הזה אמר, עכשיו אני מבין. כתוב שמי שהיה אצל הנועם אלימלך לא ייפטר מן העולם בלי לעשות תשובה. הוא אומר לו, עשית תשובה? הוא אומר לו, לא, הוא אומר לו, קבל עליך תשובה גמורה, קיבל עליך תשובה גמורה, באותו רגע יצאה הנשמה שלו. אז היה שם באותו רגע אדם ששמע, ראה את כל הסיפור הזה, והבין אמר, אני נחיה כל החיים שלי בהפקרות, וכשאני אהיה מבוגר לקראת הפטירה שלי, אני אבוא לנועם אלימלך, ואני לא אפטר מן העולם בלי תשובה, ראיתי את זה בעיניים שלי. אמר וככה עשה. והבן אדם חי כל החיים שלו בהפקרות, וכשהוא ממש הרגיש שהוא על ערש דווי והולך להיפטר מן העולם, החליט שהוא נוסע לנועם אלימלך. והוא הגיע עם הנועם אלימלך עד למקום הזה שם, איפה שהקצה שם בערך, 500 מטר מהציון, התהפכה העגלה שלו והוא נפטר, הוא לא הגיע לציון של הנועם אלימלך. הוא לא זכה למה שההבטחה של הנועם אלימלך. בגלל שהוא עשה את זה בשביל לעשות עבירות כל ימי חייו, אז הוא נפטר פה בדרך, הוא לא התהפכה העגלה שלו. כמו זה הכוח של הצדיקים. אחד הדברים המפליאים שהיה פה, במלחמת העולם השנייה, שהנאצים נכנסו פה לליז'נסק, הם היו בטוחים שכל היהודים מחביאים את הכספים שלהם לציון של הצדיק. אמרו הנאצים, בואו נחפור בקבר של הצדיק, וברגע שנחפור בקבר של הצדיק, בוודאי נמצא את כל המטמונים של כל היהודים שמחביאים. חפרו פה בתוך הציון, ומצאו פלא גדול. כסף לא מצאו, אבל הגופה הייתה שלמה. קודש קודשים נשאר בטהרה כמו שהיה חי. אותם אנשים שהתעסקו בבזיזה של הציון הקדוש, אף אחד מהם לא סיים את אותו שבוע. לא סיימו את השנה, לא סיימו את השבוע. קודש קודשים שמשמיים שמרו על הטהרה שלו. איזה משהו נחמד. רבי צבי אלימלך, הבני יששכר, שאימא שלו הייתה קרובי משפחה של רבי אלימלך, מספר הריונות היו נופלים, והיא קיבלה עצה לבוא לציון של הצדיק, לבוא לצדיק ולקבל ברכה. המליץ לצדיק שיקראו לבן אלימלך, ובזה תהיה לו מלכות גדולה. אצל אחינו האשכנזים לא נוהגים לקרוא על שם של צדיק שהוא חי, אז הם הוסיף לו צבי אלימלך. אמר הנועם אלימלך הקדוש, לא ראוי לצבי להיות מלך, והוא זכה בחצי מלוכה שזכה הנועם אלימלך הקדוש. אנחנו מגיעים פה ומתפללים אצל הציון הקדוש של הנועם אלימלך מתוך הבנה וידיעה שהצדיק ייקח את התפילות שלנו ויעלה אותם עד כיסא הכבוד, ובעזרת השם כולם יזכו לישועות, שיהיה ראש השנה שמח לכולם, ובעזרת השם בריאות ושמחה לכל עם ישראל. טוב, ברוך השם, משתבח הבורא, סוף סוף זכינו להגיע לנוח קצת. אחרי מסע מפרך מאז שיצאנו מהבית, הגענו למלון בליז'נסק, זכינו להיות אצל הנועם אלימלך עכשיו. ועכשיו ברוך השם ככה נחים קצת, אז נוכל לספר לכם קצת על הרבי. מי היה הרבי? רבנו הקדוש, רבי נחמן מברסלב. אז רבנו נולד באלף בניסן. אלף בניסן ידוע שזה יום מאוד מאוד גבוה. אלף בניסן, ראש השנה למלכים, שאומר אפילו יום בריאת העולם, מחלוקת. רבנו לא חי הרבה שנים, רבנו חי 38 שנה. הוא נפטר בשנת תקע"א. תקע"א, כן, רבנו נפטר, רבנו הקדוש. ואולי נספר לכם את הסיפור בכלל, למה רבנו בכלל נפטר, מה זה העניין הזה של אומן. אז באמת, רבנו לא גר כל ימי חייו באומן. רבנו כל ימי חייו גר במקומות אחרים, וחצי שנה רק לפני הפטירה שלו, רבנו עבר לגור באומן. לפני זה, כשרבנו עבר שם, במקום הזה שם, אז הוא אמר, מה נאה בית החיים הזה? כי מה הסיפור שם של בית העלמין הזה, איפה שרבנו הקדוש קבור?
שבתקופה לפני רבנו, בערך אני חושב 50 שנה לפני רבנו, היה בתקופה של רבי דוד חזן, תלמיד של הבעל שם טוב. אז הגיעו לעשות פוגרום מאוד מאוד גדול בעיר אומן. כל הבולשבקים והקוזקים, אני לא יודע מי זה היה באותה תקופה, ופשוט עשו צלם וחופה, ואמרו מי שישתחווה לצלם, אז יחיה, ומי שלא, יהרגו אותו. ו30,000 יהודים שחיו באומן, אף אחד מהם לא הסכים להשתחוות, והרשעים יימח שמם, הטבח נורא שעשו שם, הרגו את כולם, רצחו את כולם, חתכו את כולם לחתיכות, והיה ממש נהר של דם זורם. הצליחו לברוח, רבי דוד חזן ו50 תלמידים שלו הצליחו לברוח, להתחבות. אחרי זה שהם יצאו, הם לקחו את כל החלקי גופות, לצערנו שנשארו, וקברו אותם במקום הזה, בהר אחד גדול, קבר אחים אחד גדול. וזה המקום ששם נקבר רבנו הקדוש. שם רבנו הקדוש רצה להיקבר דווקא במקום הזה, כדי להמשיך את התיקונים לכל הדורות, להמשך הדורות. המקום הזה שם, הנשמות מאוד מאוד גבוהות שמסרו עצמם בקדושת השם, וכמובן הרבי הבין ששם זה המקום שממנו תבואו הגאולה, כמו שכולם יודעים שכל הגאולה תלויה באומן ראש השנה, כל הגאולה תלויה בעניין של הרבי. רבנו אמר, אני התחילתא דגאולה. רבנו זכה שהקדוש ברוך הוא נתן לו את הדעת של הגאולה. רק רבנו אמר, ההבדל יהיה ביני לבין משיח, שלמשיח הקשיבו ולי לא הקשיבו. זהו, רבנו אמר, זה יהיה ההבדל היחיד ביני לבין משיח. זה ההבדל היחיד. כי באמת באמת רבנו הקדוש עשה כבר את העבודה של משיח. רבנו הוריד את הדעת המושלמת לעולם שהייתה צריכה לרדת. ומלך המשיח רק יצטרך לבוא ולכבוש איתה את העולם. וזכינו אנחנו, שאנחנו, איך נאמר, אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. מאת השם הייתה זאת, היא נפלאת בעינינו. אני יודע שהבונים, אל תקראי בנייך אלא בונייך, הבונים זה הצדיקים. אז אבן מעשו הבונים. אבן, תשתפכנה אבני קודש בראש כל חולצות. יהודי נקרא אבן, אבנים. אבן מעשו הבונים. אבנים שאפילו הצדיקים הגדולים כבר אמרו, אי אפשר לתקן את הנשמות האלה, זה כבר נשמות שזה. הייתה לראש פינה. דווקא היא זכתה להתקרב לצדיק. מאת השם הייתה זאת. היא נפלאת בעינינו, זה פלא. למה דווקא אחד שכל הגלגולים עבר ומה שזה, וצריך כאלה תיקונים? זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו. אפשר לנו רק לשמוח בזה. רק לשמוח שזכינו שאנחנו זוכים להתקרב לרבי, וללכת לרבי, ולנסוע לרבי, ולהאמין ברבי. כמו שרבנו אמר, מה לכם לדוח? שמחו על כוחי, על כוח של זקן דקדושה. אנחנו סומכים על הכוח של הרבי. בעזרת השם, שיהיה לנו עוד המשך מסלול נעים שנזכה. זה אומרים שלמה מסכת ברכות היא הראשונה, שלפני שאדם צריך ללמוד כל הדינים של שאר המסכתות, אם שהוא נכנס לעומק של התורה, הוא קודם כל צריך לדעת מה שמקיים את הגוף שלו, שזה האוכל, צריך לדעת את הדינים של מה שהוא אוכל, לברך, מה מברך לפני, מה מברך אחרי, מה מברך בתוך הסעודה, מה מברך לאחר הסעודה. עכשיו יש כאן משהו מאוד יפה באמצע המסכת, דף ז'. אמר רבי יוחנן משום רבי יוסי, מניין שהקדוש ברוך הוא מתפלל. אומר, יש לי ידיעה שהקדוש ברוך הוא כביכול מתפלל. שנאמר, והביא אותי אל הר קודשי, אני אביא אותם אל הר הקודש שלי, ושימחתים בבית תפילתי. נאמר, איך נאמר? תפילתי. תפילתם לא נאמר, אלא תפילתי. מכאן שהקדוש ברוך הוא מתפלל. נאמר בעצם תפילתי. תפילתי זה התפילה שלי. מפה רואים שבעצם הקדוש ברוך הוא מתפלל. אם כן שואלים מיד, מה הוא מתפלל? מה יש לו להתפלל? מה הוא צריך להתפלל על עצמו? מה ימצא? מה הוא מתפלל? אמר רב זוטרא בר טוביה אמר רב, מה הוא מתפלל? יהי רצון מלפניי, כאילו הוא מתפלל לעצמו, שיכבשו רחמיי את כעסי, הרחמים שלי יכבשו את הכעס שלי שיש לי על בניי, ויגולו רחמיי על מידותיי, והתגברו הרחמים שלי על המידות, שזה צריך כביכול לפי המידות להעניש, והתנהג עם בניי במידת הרחמים, וייכנס להם לפנים משורת הדין. בעצם אני מתפלל שאני אצליח לעבוד על המידות שלי, כביכול הקדוש ברוך הוא אומר את זה, שאני אצליח להעביר על המידות שלי, שאני צריך להעניש אותם באמת, להתנהג איתם במידת הרחמים, לרחם עליהם, אפילו שלא מגיע להם. תעניה, אמר רבי ישמעאל בן אלישע, פעם אחת נכנסתי להקטיר קטורת לפני ולפנים, זה בקודש הקודשים. הוא אומר, פעם אחת ביום כיפור נכנסתי להקטיר בתוך קודש הקודשים,
וראיתי הקטריאל, יא השם צבאות, שהוא יושב על כיסא רם ונישא. כביכול ראה את הקדוש ברוך הוא שהוא יושב שם, לידו. ואמר לי, ישמעאל בני ברכני. אמר לי, ברכני, תברך אותי. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לישמעאל, תברך אותי. אמרתי לו, יהי רצון מלפניך, שיכבשו רחמיך את כעסיך, ויגולו רחמיך על מידותיך, ותתנהג עם בניך במידת הרחמים, ותיכנס להם לפנים משורת הדין. וברכות אנחנו אומרים את זה גם כל יום בתפילה, בקורבנות, אחרי הפרשה עם אברהם. ונהנה לי בראשו. אז זה אומר שגם נהנה לו הקדוש ברוך הוא בראשו. בעצם הוא מודה, כביכול הוא מודה בברכה שלו, כאילו הוא אומר אמן אחרי הברכה שלו. וכמה שמע, מפה לומדים שלא תהיה ברכת אדיוט קלה בעיניך. מפה רואים שלא תהיה אפילו ברכת אדיוט קלה בעיניך, שאפילו שכביכול בן אדם נשוע, אמנם הוא היה יותר גדול מכל קהל ישראל, אבל את הקדוש ברוך הוא, רואים שהקדוש ברוך הוא אפילו מנענע לו בראשו, שהוא נהנה כביכול הברכה שלו. אז אתה רואה שאל תהיה ברכת אדיוט קלה בעיניך, שום אדם לא צריך לזלזל בברכה שלו. אמר רבי אליהו בר חייא, יוצא מבית הכנסת ונכנס לבית המדרש ועוסק בתורה, זוכה ומקבל פני שכינה. זה הסיום. אמר רבי אליהו בר חייא, מי שיוצא עכשיו מבית הכנסת, סיים להתפלל, הולך לבית המדרש ובאמת לומד שם, לא רק יושב שם, זוכה ומקבל פני שכינה. למה? שנאמר ילכו מיכאל אל חיל. מה זה מיכאל אל חיל? מהבית מדרש, מהבית כנסת לבית מדרש, ואז יראה אל אלוהים בציון. אם הוא הולך מיכאל אל חיל מהבית כנסת לבית מדרש, אז יראה אל הקדוש ברוך הוא. אמר רבי חייא בר אשי אמר רב, תלמידי חכמים אין להם מנוחה. אין להם מנוחה בעצם, הולכים מישיבה לישיבה, מבית מדרש לבית מדרש, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר, ילכו מיכאל אל חיל, יראה אל אלוהים בציון. הם הולכים מיכאל אל חיל, מהחיל שכאן, שזה בעולם הזה, שמהישיבה לישיבה, עוברים לישיבה של מעלה. אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינא, תלמידי חכמים הם מרבים שלום בעולם. למה? שנאמר בכל בניך לימודי השם, ורב שלום בנייך. יש מרבים שלום בבניך, למה? אל תקרי בנייך, אלא בונייך. שלום רב לאוהבי תורתך ואין למו מכשול. יהי שלום בחילי שלווה באמונתייך, למען אחי ורעי דברן שלום בך. למען בית השם אלוקינו המקשה אותו לך. השם עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. מביא בחלוקי הנחל, בשבעה היסודות, אז הוא מביא שם היסוד הראשון הוא לידע, להיוודע ולהודיע. כי כל מה שעובר על האדם, בין באונס, בין ברצון, בין בשוגג, בין במזיד, הכל בגזירת היוצר ברוך הוא. ולפעמים יש שהאדם רוצה לזכות לאיזה דבר שבקדושה, ומן השמיים אין מניחין אותו. ומבלבלים אותו, ושולחים לו מחשבה מבלבלת כזאת מן השמיים, שמבלבלת אותו מהעבודה שבקדושה שרצה לעשות. אז הוא כותב, ואין זה חס ושלום להיראה מאת השם יתברך, כי אם יודע דיין ועד, כי אי אפשר לקרבו אל הטוב האמיתי, כי אם על ידי זה להודיעו כמה הוא רחוק מטוב. זה אחד היסודות הכי חשובים, שם רבי יצחק ברטר מביא, שכל המאמרים מבוססים על זה, כל מאמרי תורה כ"ב, שם שרבנו מביא המכשלה שתחת ידיך, וכל התורות מבוססים על הנקודה הזאת. על זה. אז באמת, כשאנחנו מגיעים לרבנו הקדוש, שבן אדם בא עם כל מה שהוא עבר כל השנה הזאת, ומשתפך לפני הציון של רבנו, ועושה את הוידוי דברים, ומזכיר לעצמו את כל התינופות שלו, ואת כל הלכלוך שלו, ואת כל הכישלונות שלו, ואת כל הזה, ובכל זאת הוא בא עם כל זה עכשיו כדי לזכות לשנה, ולראות איך אני מתעורר להמשיך יותר לעבוד את הקדוש ברוך הוא, אין המלאכה יותר גדולה לקדוש ברוך הוא מזה בעולם. אין. כי בעצם לגלות שהאחר זה השם, זה עוד אפשרי. אבל שהטעויות שאני עושה זה השם. מה שאני לא מצליח, עכשיו אני לוקח את כל האני שלי, וזה השם, זה שיא המלאכה של הקדוש ברוך הוא. אז זה עיקר ההמלאכה, ובן אדם צריך לראות כמה שיותר רגעים מימי חייו, להמליך את הקדוש ברוך הוא. כל שנייה שאתה נלחם על האמונה, שאתה מבטל את המציאות שסובבת אותך, ואתה אומר, זה השם, אתה בעצם ממליך את הקדוש ברוך הוא. רבנו מפליג עם הדבר הזה בתורה נ"ד, שם רבנו מביא, שרבנו אומר שכל מחשבה, דיבור ומעשה שיש לאדם, זה מהקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, מה שאתה חושב, הקדוש ברוך הוא הכניס לך את המחשבה הזאת למוח. מה שאתה עושה, הקדוש ברוך הוא נתן לך לעשות. מה שאתה מדבר, הקדוש ברוך הוא נתן לך לדבר. הכל כדי לקרב אותך אליו. אז כשבן אדם מתבונן בדרך כזאת, שבעצם הבורא זה אבא שלי, והוא אוהב אותי, והוא רוצה לקרב אותי, אז לא משנה מה יעבור עליי, שיוויתי השם לנגדי תמיד. יש לי שוויון, בין אם זה בין בטבעו, בין בהכל, יש לי שוויון. למה יש לי שוויון?
כי אני יודע שאני בידיים של בורא עולם. וזה ההמלכה של הקדוש ברוך הוא. כמה שיותר אתה מבטל זמנים של מציאות, בין בינך לבין עצמך באישי שלך, והאדם עשה טעות שהוא רואה אפילו את התוצאות של הטעות לנגד עיניו. עכשיו לבוא ולהגיד, ככה השם רצה, זה לטובה. זה צריך כאילו, זה גם נוגד לך את השכל אפילו. זה נוגד לך כל שכל, אפילו שכל הגיוני של התורה זה נוגד. מה השם רוצה שאני אעשה נגד רצונו, חס ושלום. אז זה נוגד כל שכל. בנקודה הזאת האדם מבטל את השכל, הוא מפנה את השכל, לגמרי. וזה ההמלכה של הקדוש ברוך הוא. מה בא באוכרו של הבן אדם שהוא מונע ממנו להמליך את השם? השכל שלו. ברגע שזה מפנה את השכל שלו, הכל זה השם, זה שיא ההמלכה של הקדוש ברוך הוא, המלכתי את השם. וזה כל העניין של ראש השנה, שנזכה כולנו להמליך את הקדוש ברוך הוא באמת, זכות רבנו הקדוש אמן. הנה ברוך השם, אנחנו עכשיו בדרך לרבי נפתלי מרופשיץ. חזרנו מהנועם אלימלך, השתבח הבורא את הקדוש ברוך הוא, איזה יום של שמש נתן לנו, נתן לאירופה שמש בזכות היהודים. בזכות שהיהודים הגיעו ככה עכשיו לראש השנה, אז אירופה זכתה ככה שקיבלה שמש. כל העולם נברא בשביל עם ישראל. הקדוש ברוך הוא מנהיג את כל העולם רק בשבילנו. השתבח שמו לעד, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. ממש לראות גאולה בעיניים, לחשוב שרק לפני 50-60 שנה טבחו בנו פה, והרגו פה יהודים, ויהודים לא היה להם אפשרות לחיות ולקיים את המצוות שלהם אפילו. והיום השתבח הבורא, עם ישראל, חוזרים, כל החזרה שלנו פה זה בטח הכל גלגולים מן השמיים, בשביל לאסוף את כל הניצוצות, את כל הניצוצות שנשארו לנו פה מתקופות השואה, מכל התקופות, שבעזרת השם עכשיו ככה בכל המסעות האלה שעם ישראל עוברים, כל הנסיעות האלה שעוברים עזבו את כל הניצוצות, וככה נביא את הגאולה בעזרת השם. גם אפילו אלה שנוסעים לתאילנד, נוסעים לכל המקומות, למסעי חיפוש שלהם, בעצם לא יודעים שגם הם הולכים להביא את הניצוצות של הגאולה. כי יהודי לא משנה איפה הוא נמצא, לא משנה איך הוא נראה, לא משנה מה הוא עושה. יהודי זה יהודי, ובכל מקום שהוא הולך בעולם הוא מברר ניצוצות. יהודי זה לא עוד סתם איזה בהמה על שתי רגליים שמסתובבת בעולם. יהודי זה חלק אלוקה ממעל, שהולך פה בעולם ורק מברר ניצוצות. כל הבירור ניצוצות נעשה על ידי מה? יהודי לא צריך לעשות הרבה. לדבר דברי תורה, להתפלל, לשמוח, ליהנות, לחיות חיים טובים, סעודות, תפילות, ריקודים, שירים, ובכל זה הוא מברר ניצוצות ומתקן את העולם. אז בעזרת השם שנזכה כולנו לגאולה שלמה במהרה וקרוב אמן. רבי יוחנן היה תנא ופליג. הוא היה צדיק אדיר, הוא קירב את ריש לקיש, הוא היה משהו מפחיד. כשרבי יוחנן אמר על עצמו מה השבח שלו, היה לו מעלות בלי סוף. מה הוא אמר? מעולם לא יקדימני נוכרי לשלום בשוק. אף פעם שנוכרי גוי לא אמר לי שלום, קודם שאני אמרתי לו שלום. אני תמיד הקדמתי שלום. הרב שלום ארוש, מורנו ורבנו עטרת ראשנו הרב שלום ארוש שליטה, לפני כמה שנים שהוא טס למרוקו, הנהג המרוקאי שלקח אותו באוטו, כשהם הגיעו לשדה תעופה, הוא אמר לו, אני מתחנן אליך, קח אותי להיות עבד אצלך בארץ. הוא אמר לו, למה? הוא אמר לו, בחיים שלי לא כיבדו אותי כמו שאתה כיבדת אותי. אז מי שחושב להתנהג, זה לא, אנחנו צריכים להיות אור, הם צריכים לראות אור. יהודי צריך להיות אור. תודה, שלום, בבקשה, כן, מה, ככה. לכבד. אין עניין. מי שמזלזל בנו ורוצה לפגוע בנו, זה עניין אחר לגמרי, אבל ככה ברגיל, אין שום עניין. אנחנו בדרך לצדיק, רבי מנחם מנדל מרימינוב. אנחנו עושים צעדה בדרך, אבל זה לכבוד הצדיק. קדוש ביותר, מנדלי. ככה קרא לו הנועם המלך. מנדלי שלי. לא, בוא עולם, אחר כך אני אגיד לך הכל לטובה. צדיק הכל הבא עליי, אבל זה עלייה. מה אני אעשה אבא? אוהבים את הצלם. אין כמו הצלם הזה, שיהיה לו שנה טובה בזכות זה שהוא מצלם אותי בכל המצבים. עצבני, כועס, מתוסכל, שמח, מאושר, באמונה, לא באמונה, כן, לא. אתה כל הזמן נראה עצבני, לא, חגי רגוע. אני רק צחק אותה, אתה צריך להיות איזה שכמות. אחרת אנשים לא מכבדים אותי.
אם אני לא משחק אותה טיפה עצבני, לא מכבדים, אחי. לא מקשיבים לכלום. לא רואים אותי. אני צריך מדי פעם להעלות את הקול, להראות להם, לדפוק על השולחן, ואחר כך אני חוזר לרגיע. מכבדים? יאללה, הכל טוב? הנה שמש, ירח, הכל טוב. מי שלא יכבד יש לו בעיה מהיצרה שלי. מי שיכבד יש לו טוב מהיצרה הטוב שלי, בסדר? מה? שחשבנתם עכשיו. לא, יש לנו מפה לדינוב שעה וחצי. אוכלים בדינוב, ומדינוב לגבול שעתיים. ומהגבול 9 שעות. עכשיו השאלה כמה להתעכב בגבול. בואו נמשיך מפה, זה טעות משם. הולכים, אבל הייתי בעד. ימינה, ימינה. זה צבי, זה התלמיד שלו, זה ממשיך דרכו. כן, אתה שומע עורך דין דאבול? תראה את היופי, עורך דין דאבול, תראה את הקשר היפה בין האשכנזים לספרדים. רבי מנחם מנדל מרינו יושב פה למהדרין אשכנזי ולומד תריף ולומד אותו 100 פעמים ונתקע בסוגיה, לא מצליח להבין. מהתשישות נפל ורואה בחיזיון, הריף מתגלה אליו ואומר לו, אתה לא יכול להגיע לתמצית כי אתה לא מהשורש נשמה שלי. אבל בגלל שאתה טרחת ויגעת בספרים שלי, אתה צריך לנסוע לרבי אלימלך מליז'נסק, ורבי אלימלך מליז'נסק הוא השורש שלך, הוא יהיה הרבי שלך. לקח את עצמו והעתיק את עצמו לליז'נסק והצמיח מאז את עצמו, הוא קיבל על עצמו שרבי מנחם, שהנועם אלימלך יהיה הרבי שלו. לא עושה זמן, והיה שליח ציבור בראש השנה. הוא היה שליח ציבור בראש השנה במניין של הנועם אלימלך, שזה היה מניין מצומצם. וכל העסק הגדול שלנו היה פרשת המן. בכל ערב שבת היו מתגלים לו 26 חידושים על פרשת המן. 26 חידושים, שבת אחרי שבת, שבת אחרי שבת. וורט יפה, תקפיד שאבא יעשה את זה בעזרת השם, שהוא מחזיק את החלות בשבת, והוא בוצע את החלות, הוא מחזיק אותם וברך את הברכה, הוא לוקח את הסכין, עושה פס על הסכין והוא בוצע, והוא יגיד שהוא נותן, הוא מניח לצלחת של אמא, יגיד שפע על יום שבת. ואחרי זה הוא חותך עוד חתיכה, חותך לך, הוא יגיד שפע על יום ראשון. אחרי זה למיכאל, שפע על יום שני. וככה על הסדר. חסידים שהיום מקבלים את החתיכה של החלה שהיה בוצע, והיום אומרים את היום, היום שפע יום רביעי, אותו חסיד ידע שביום רביעי יורד עליו שפעים גדולים. איזה שפעים? הכל בזכות הצדיק. זה צריך רפואה, זה צריך השלמה של פרנסה, זה צריך בריאות. ידע בוודאות שהוא היה מקפיד גדול, היה כל חודש יורד לבדוק בשווקים, פעם זוכר, שוקלים את זה לפי משקולות. שחס שלום, אף אחד לא ייפול על גזל. בודק להם את המשקולות, שהכל מתוקתק, אין חריגות. החלונות האלה, זה כאילו ישקיף על העיר למטה, לראות שאף אחד לא פורץ את הגדרים, לא של הצניעות ולא של הגזל. והוא לקח את כל החוכמה בצבא שהנועם אלימלך שנפטר, הוא חילק את כל המדוניה שלו לארבעה חסידים. רבי מנחם מנדל מרינו לקח את כל החוכמה שהייתה, עשו לו מטריק ככה, עשו לו אחרי לשני, גזור הדמק, כל מה שקיבל משלו, וכל מה שהיה לנועם אלימלך התיישב אצלו. אז אנחנו נמצאים פה, הוא כזה נראה כזה קטן, איזה צנוע, אין פאר, הכל כזה פשוט. ומה אפשר לפעול פה? וכל יום שלישי, הוא אמר את זה כסגולה, שידליק נר ויקרא פרשת המן, נזכה לישועות. שבעזרת השם נזכה לישועות, לבריאות, לשמחה, שמחה יהודית עד אין קץ. שיהיה לנו לחיים טובים ולשלום. אבל למה לאישה דווקא שפע ליום שבת לאישה? שבע, זה הספירה השביעית, זה הספירה של האישה. אז שלום, קוראים לי תמיר דמנה. אני בישיבה של הרב בערך מגיל 16, ברוך השם, הכרתי את הישיבה אחרי באמת חיפוש של הרבה ישיבות. אני זוכר את הרגע הזה, עברתי הרבה ישיבות יחסית לבן אדם. מגיל 13 בערך נכנסתי לישיבה, גיל 14, וחיפשתי את עצמי ככה בין ישיבות עד גיל 16.
הישיבה של הרב זאת הייתה הישיבה האחרונה שהייתי מוכן לתת לה צ'אנס. היה לי קשה בכל מיני ישיבות, לא הסתדרתי, לא הייתי. אני זוכר את המשפט שאמרתי להשם יתברך באוטובוס, אמרתי לו ריבונו של עולם, עכשיו אני מחפש ישיבה. ואם זה זה, זה זה. ואם זה לא זה, אני חוזר הביתה, מוריד את הפאות. אמרתי להשם, אני לא אשקר את עצמי. אני לא איזה גיבור גדול שיכול להגיד, שמע, אני אהיה בבית וישמור תורה ומצוות. ידעתי שאם אני עם חברה רעה, אני אפול. אמרתי להשם, ריבונו של עולם, זאת הישיבה שלי. אמרתי להשם, אם זאת הישיבה שלי, אני נשאר. ואם לא, אני חוזר הביתה. ואני יודע שאחרי כמה זמן, הפאות ירדו וגם הכיפה תרד. טוב, ידעתי לישיבה ככה, הכל היה שבור, זה... אני זוכר, נכנסתי קצת, לא, הכל היה סבבה כזה. זה היה מבנה יחסית ישן. השירותים היו כאלה על הפנים קצת, והמקלחת לא הייתה מי יודע מה. אמרתי, בסדר. טוב, ישבתי עם החברים ככה, דיברו איתי כולם, צחקו איתי, זה, עשינו היכרויות. בבוקר היה תפילה. תפילה עם ניגונים, אני אומר אחלה תפילה, סבבה, אנשים חמודים. תפילה כיפית כזאת. פתאום הרב רוצה שיעור אחרי התפילה. אני מרגיש משהו, אומר לי, תמיר, זה המקום שלך. מה זאת אומרת? הרב עשה שיעור בליקוטי הלכות. אבל פעם ראשונה ששמעתי שיעור שנוגע אליי. הרגשתי שיש פה משהו שאני חייב לחפש. יש פה משהו שעל ידי החיפוש אני יכול למצוא. נשארתי בישיבה ככה, זה שנתיים עד גיל 18, גיל 18 כבר הייתי, צריכתי לעזוב את הישיבה בגלל כל דברים שאני הייתי צריך לעשות, לעבור בחיים. אבל לא נפל לי הסימון איפה אני מונח. שרק כשיצאתי החוצה לבית, לעבודה, לאורח חיים, לשגרת חיים כלשהי, פתאום הבנתי איזה חבית של דבש נפלתי. כשיצאתי לחיים, שאתה בתוך הישיבה אתה שומע תמיד אמונה. הדבר הזה כבר באיזשהו שלב לא נהיה חידוש בשבילך. אמנם אתה נהנה ממנו, אמנם אתה שמח ממנו, אבל הוא כבר לא חידוש בשבילך. מתי הוא חידוש בשבילך? מתי שיצאתי החוצה. יצאתי החוצה, אפשר להגיד שהתחלתי להעריך את הישיבה. הלכתי לעבוד בעבודה, אני זוכר, הייתי עובד ב-LG, הייתי טכנאי טלוויזיה ב-LG. עובד עם אנשים, עכשיו, שאתה עובד עם בן אדם, אם בן אדם צודק, הוא אמור לעמוד על שלו, ואם בן אדם טועה, הוא אמור להתכופף. עכשיו, אצלנו בישיבה לימדו אותנו, תמיד עדיף לוותר. אפילו שאתה צודק תוותר, ככה הרב מלמד אותנו. מי שמוותר זוכה. הגעתי לעבודה, אני רואה אנשים שוואלה צודקים ולא מוותרים, כי זה נכון. או אנשים שטועים ומתווכחים, כי זה נכון. אבל ראיתי שהרב מלמד אותנו ערכים, מידות, אמונה, להצליח במבחני החיים. זאת אומרת, שיש לך עכשיו תקלים עם אנשים מסוימים לוותר, להוריד את הראש. וככה זה ליווה אותי בעבודה. פתאום ראיתי, אמרתי, בוא'נה, לא כולם ככה כמוני. כשהייתי בישיבה, כולם היו כמוני. כולם דיברו מהשם, כולם ויתרו, כולם חייכו. כשאתה יוצא החוצה, אתה רואה אנשים שאתה אומר להם, תשמע, ככה השם רוצה הכל לטובה. תגיד לך, בסדר, אחי אלוקים בשמיים, אחי, יש לי פה עסק עם בן אדם. אלא לא. כשאתה אומר ככה השם רוצה הכל לטובה, זה גם מה שקוראים בבני אדם. אז ככה זה בעצם, יצאתי החוצה, הלכתי לעבוד, הבנתי איזה חבית דבש אני מונח. כל יום הייתי מודה להשם על הישיבה שהייתי בה. זה היה כמו טירונות לחיים. מהישיבה, היום אני בן 23 אגב. עזבתי את הישיבה בגיל 18 פלוס מינוס, עזבתי את הישיבה. מאז עד היום, אני כל יום מודה להשם ומבין כמה הישיבה הזאת הייתה חשובה לי. כמה להבין ערכים, בבין אדם לחברו, בחיים בכלל, בחיי המשפחה אפילו הפרטיים שלי, עם ההורים שלי, עם חברים שלי, עם אנשים שקשורים אליי. גם שם אני מרגיש כמה הדעת של הרב, כמה מה שהרב מלמד אותנו ומחנך אותנו, עושה לי טוב. אפילו, איך אני אגיד לכם דבר כזה, לא מזמן, אמרתי לעצמי, וואלה, בן 23, וואלה, אמיתי, אני אומר לכם, וואלה, נפתח לי הלב כמו שאומרים. לא מזמן אמרתי לעצמי, אני הפעם רוצה להיות ילד מחונך, ילד מנומס. להגיד תודה, לשבת יפה, לדבר יפה עם אנשים. להיות בן אדם בוגר פשוט. כשהיינו בגן, לימדו אותנו להגיד תודה, לבקש סליחה. אבל באיזשהו שלב בחיים שכחנו את זה. להגיד תודה, וואלה, תודה, אחי. להתעלם מהתודה. להגיד סליחה, סליחה, אחי. להתעלם מהסליחה. אצלנו בישיבה עסקו מסליחה, מתודה. כשאתה אומר לבן אדם תודה, מה עומד מאחורי התודה? תודה, לא מגיע לי כלום. תודה, אתה לא חייב לי כלום, אתה עושה איתי חסד. סליחה אם פגעתי בך, סליחה, מתוך הלב. בישיבה מלמדים אותי ערכים. זה מה ששווה אותי בישיבה. שראיתי שאחרי שעזבתי את הישיבה, ראיתי כמה למדתי למפרע, הבנתי שנפלתי באמת חבית של דבש. ואני וואלה, הייתי מאחל לכל בן אדם, אפילו לבן אדם שלא רוצה לחזור בתשובה. אפילו לבן אדם שאומר לך, תשמע, אני בתשובה זה דבר רחוק. לבוא לישיבה לאיזה חודש, לראות, להכיר, לשמוע. כי אצלנו בישיבה מדברים על אמונה, ערכים. וזה מה שאותי שווה, מה שאותי קנה. אתה יודע, בחיים שלי תמיד הייתי עושה התבודדות. מדבר עם השם, תודה רבה לך על החיים, על הכל. בישיבה גם לימדו אותי מה ההתבודדות אמורה להכיל. ממה אתה ממלא את ההתבודדות שלך? מאיזה תפילות? מאיזה בקשה? שהחיפוש יהיה נכון. כי אחרי הכל, לכל אחד יש דרך אחרת.
אני יכול לדוגמה, יכול להיות, יש לי דרך שהדרך שלי תתחיל פה, ולא יודע, אני יכול להגיע גם להונג קונג, וחבר יכול להגיע לניו יורק, וחבר יישאר בירושלים. אבל החיפוש אחרי הדרך הוא חיפוש נכון. ואם החיפוש נכון, ודאי שנוציא. כמו שאמר רבי נתן מברסלב, הגעת ומצאת, אתה אמר. אוהב אמר. חיים יפה מאוד, חיים מתוקים, צריך רק לשמוח ולהיות אופטימיים ולראות את העולם בעין חיובית ולהודות לשם. להודות לשם, כל הטוב החסד, לשמוח, חסד חינם שהוא עושה. לדעת אנחנו בידיים טובות, לראות רק את הטוב שהשם נותן. וזהו. להאמין שאין רע בעולם. יש רק טוב. שאין רע בעולם, שהשם אוהב אותנו תמיד. הוא לא יעזוב אותנו. ויש לנו אבא הכי טוב בעולם. זכינו. פעם איזה זקן אמר לי, אתה רוצה להצחיק את אלוקים? ספר לו את התוכניות. 10 זלוטי זה 10 שקל. 10 זלוטי זה 8 שקל. אנחנו עושים את הפדיון לכלל עם ישראל, גם למי ששם את הכסף לפדיון, בידיים של הצדיק שנמצא כאן, רבי צבי אלימלך, הבני יששכר. מה זה הפדיון? פדיון, וכמובן שבסופו של דבר אנחנו מוסרים את הפדיון בידיים של הרבי, של רבנו הקדוש. רבנו אמר שיש צדיקים שהם יודעים לעשות פדיון על בית דין אחד, למתק, אבל על כל ה-24 בתי דין, זה אף אחד לא מצליח, זה רק הצדיק, זה רק רבנו הקדוש. אז לכן גם אם בן אדם, מישהו ביקש שתעשה לו פדיון או משהו, לא צריך גם להיות אדם מיוחד מידה כדי לעשות פדיון. הפדיון הוא בידיים של הרבי, הרבי עושה פדיון, אנחנו יכולים לעשות פדיון, אנחנו צריכים שעשו לנו פדיון. יהי רצון מפניך שיובטחו הדינים והגבורות הקשות מעל כלל עם ישראל ועל כל השמות שהזכרנו על ידי פלא עליון שהוא חסדים גדולים ורחמים גמורים ופשוטים שהם באוהם, שום, תערובת, דין, כלל. ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יזכה את כל מי שנכלל עליו בפדיון הזה, הקדוש ברוך הוא יזכה אותו לחתימה של שנה טובה, בריאות איתנה, שפע, ברכה, הצלחה, פרנסה, זיווגים, כל אחד מה שהוא צריך, וישועות לכלל עם ישראל, בעיקר אחדות ואהבה בין כולנו. סדר זרעים, סייעתא דשמיא, שמזכה אותנו אחרי תקופה, שתברך שמו לעד. נגיד איזה משהו, ככה נקשר את זה לסדר זרעים, ולרבי צבי אלימלך מדינוב. יש מה, כן, כתבת את זה, שתברך שמו שאנחנו פה על הציון הקדוש של רבי צבי אלימלך. יש לו 2 ספרים עיקריים, אגרא דקאלה, אחד זה בני יששכר, בני יששכר זה על המועדים. כן, הסיפור הידוע שחוזר אמר לו שהוא מהשורש של יששכר. חשוב, מבני יששכר יודעי בינה לעיתים. אז כל הספר שלו, מי שיראה, זה מאמרים על תשרי, חשוון, כסלו, טבת. אז במאמר לחודש אדר, הוא אומר דבר כזה. הוא אומר, כל המועדים מצינו שהם נקראים על שם הנס. כן, חנוכה, חנו בחרביו, סוכות, שעשה לנו סוכות, פסח, על שפסח לנו פסח על הבתים. וכל חג על שם הישועה הוא נקרא. הוא אומר, חוץ ממה, חג אחד, חג פורים. אומרת הגמרא במגילה, פורים, על שם הפור שהפיל המן. אבל לכאורה זה היה המפלה, אז הוא שואל, מה, אתה קורא את השם של החג על המפלה של עם ישראל? אלא הוא מסביר כלל מהזוהר הקדוש, שכל מקום שרשום הוא, בלי שם של מישהו, הכוונה לעילת או עילות וסיבת כל הסיבות. אז מה רשום? ביום חודש אדר הפיל פור, הוא הגורל, כן? ביום ככה וככה. אומר, מי זה הפיל את הפור הזה? עילת העילות וסיבת כל הסיבות. והגמרא אומרת את הסיבה שהוא חשב שהחודש הזה זה חודש של מפלה לעם ישראל. והגמרא מגלה שגם, כן, למה נפטר במשה רבנו, רק מה הוא לא ידע? שמשה רבנו גם נולד בדור הזה, בחודש הזה. וזה יסוד שמתקשר למסכת זרעים. מה הקשר למסכת זרעים? אז הגמרא בשבת למד א' אומרת שזרעים זה אמונה, היא מחלקת את 6 סדרים למדנו את זה בכולל פעם אחת. והיה אמונה תתך חוסן ישועות, כן?
אז הגמרא אומרת, אמונה זה סדר זרעים, שואל, תוספות אומר על המקום, למה אמונה זה סדר זרעים? שמאמין בחי העולמים וזורע. בן אדם הולך, קונה זרע בחנות, הוא יודע שמזה הולך לצאת עץ תפוז. בשכל ישר זה לא הגיוני, אלא מה? זה נטו אמונה. אומר התוספות בגלל זה, אמונה זה סדר זרעים. הוא מאמין בחי העולמים, והוא יודע שאני אעשה כזה דבר שהוא נגד ההיגיון, ומה? וזה יצא מזה עץ. אבל יש עוד נקודה שבזה רציתי לגעת, שלפני שהעץ גודל, מה קורה לו? הזרע מרכיב. ולכאורה ברגע של ההרכבה זה הניסיון של כל יהודי. לדעת אם עכשיו אני הולך לצמוח או לא. שמעתי סיפור מרבי אלימלך בידרמן, שמשמור אותו. סיפר את זה על הפרשה, הוא אמר שבאלסקה, היה ממש בשנים האחרונות, היה איזה מקום באלסקה, שכל שנה הם מוציאים שם 2 מיליון דגי סלומון. ושנה אחת הם 600,000 יצא להם. ואנשים קרסו שם כלכלית, הביאו חוקרים מכל העולם, מה הולך פה, לגלות מה הולך פה. וחקרו ממש, הוא אומר, עשו שם חקירה ודרישה רצינית, וגילו דבר מעניין, שלפני 5 שנים, מה הם עשו? היה להם זאבים שהיו אוכלים את הסלומונים. והם אמרו, מה אנחנו מפסידים את הסלומונים האלה? חבל עליהם, מה נעשה? התחילו להשתמש בכל מיני מלכודות של זאבים, ולהרחיק אותם ככה לאט לאט מהנערות. והחוקרים גילו להם שמה? שהזאבים מה היו עושים? היו אוכלים את הסלומון, אוכלים את הראש של הסלומון, כי במעיים של הסלומון נשמע שמזיק לזאבים, והם הולכים, מתחבאים בין השיחים של גדות הנהר, וזורקים שם את הגופות של הסלומונים. ומה קורה עם הגופות האלה? הן נרכבות שם, ומדשנות את האדמה. ואז זה נהיה כמו חיץ שהאדמה לא תפלוש לנהר. והם גילו שמכיוון שאין זאבים כבר, אז האדמה התחילה לפלוש לנהר, ולאט לאט הוא הצטמצם, וזה מה שהוריד להם את כל הפרנסה. אז הוא אומר, פה יסוד, שמה אתה חושב שזה הכללה שלך? הם היו בטוחים, הזאבים האלה זה הכללה שלנו. הם לא יודעים שהם מחזיקים פה את כל המהלך. אז זה בעצם האמונה. האמונה זה סדר זרעים. אומר התוספות שמאמין בחי העולמים וזורע. אבל ברגע שאתה זורע, מה קורה? הוא נרכב. אומר לך, תחכה, זה הישועה שלך. מפה תשמח הישועה. בעזרת השם בזכות זה, נזכה לאמונה שלמה בהשם יתברך. ונגיד הכרת הטוב. יש לנו הכרת הטוב למורי ורבי הרב ליאור, ששנה שעברה לא הייתי בכולל, והוא אסף אותי מהעבודה, נתן לי מעמד פרנסה, השתבח שמו לעד, החזיר אותי לכולל, אז הסיום הזה זה הרבה בזכותו, השתבח שמו לעד. אז אני אגיד את הסיום הרב, אתה תגיד את הקדיש, בסדר? המשנה אומרת, בביקורים, פרק ג', משנה י"ב. למה אמרו הביקורים כנכסי כהן? כן, הביקורים, יש לנו מצווה בתורה, בזה מסייכם הגמרא, סדר זרעים. מצווה, מה זה? הביקורים זה מלשון בכור. כל אחד משבעת המינים הראשון שיצא לנו בשדה, היו קושרים אותו בגמי, ואז מעלים אותו לירושלים, אוכלים אותו בשמחה, מעלים אותו בסלסלות, סיפור שלם היו שם. אבל הביקורים יש להם דין מיוחד, שמה הם נכסי כהן? מה זה נכסי כהן? שהוא קונה מהם עבדים וקרקעות ובהמת טמאה, ובעל חוב נוטלן בחובו והאישה בכתובתה כספר תורה. תרומות ומעשרות, הכהן מותר לו רק לאכול אותם. אסור לו לעשות איתם דברים אחרים. אבל ביקורים יש בהם משהו מיוחד, הוא יכול ללכת את כל מה שנתנו לו, למכור את זה, ובכסף הזה להחזיר חובות שלו, לישא אישה, לתת לה כתובה, הכל הוא יכול לעשות עם זה. ורבי יהודה אומר, אין נותנים אותם אלא לחבר בתורה, וחכמים אומרים נותנים אותם לאנשי משמר, והם מחלקים ביניהם כקודשי המקדש. סליק, מסכת ביקורים, וסליק, מסכת זרעים. מודים אנחנו לפניך, אדוני אלוהינו, ולא אבותינו, ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש, ולא שמת חלקנו מיושבי קרנות. נגיד שהרב ישוע כהן, מורנו ורבנו, אמר שאת התפילה הזאת אנחנו אומרים בצער, לא בשמחה. ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש, שלא שמת חלקנו מיושבי קרנות, זה רחמנות על אחינו. אנחנו נמצאים אצל הבעל שם טוב, רבי ישראל הבעל שם טוב, אור האורות. זה פה מגלה החסידות, מייסד החסידות, הבעל שם טוב. ממנו יצאו כל החסידויות.
המגיד ממזריץ' היה תלמיד שלו, שם התפצלו כל החסידויות, זה רבי ישראל בעל שם טוב. הוא נשמת משה משיח. הוא היה סבא רבא של רבי נחמן מברסלב. הוא היה נשמת משה משיח. ועוד מעט אני אספר לכם את הסיפור עם הבעל שם טוב, שהוא זרק את הכתבים שלו, הבת שלו אמר לו שזרוק את הכתבים, יצא לנין, שהוא יותר גדול מהכתבים שלו. אספר לכם אחר כך. אנחנו עושים סיום מסכת ראש השנה, מי שרוצה להשתתף בסיום. אז אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, לעולם יסדיר אדם תפילתו, ואחר כך יתפלל. זאת אומרת שהאדם יסדר קודם כל את התפילה במחשבה שלו, ואחרי זה יתפלל. זה באמת תואם את העניין של רבנו, שרבנו אומר עניין של החשמל, חש ומל, שההתבוננות מורכבת משני דברים, חש ומל. חש זה מרגיש, מתבונן, ומל זה ממלל. לדבר. אז כאן גם הנה רואים גם בגמרא שאדם צריך, גם החסידים הראשונים היו שוהים שעה קודם התפילה. מה זה השעה קודם התפילה? זה כדי ליישב דעתם, להסדיר את התפילה. ואחר כך התפלל. אמר רבי אבא, מסתבר המילתא דרבי אלעזר בברכות של ראש השנה ושל יום הכיפורים ושל פרקים. אבל תפילות דכל השנה. לא, אומר שמסתבר מה שהוא אמר שצריך אדם לסדר את תפילתו קודם שהוא מתפלל, זה נאמר לתפילות של ראש השנה, יום הכיפורים, ולעניין של מועדים, זה נקרא פרקים. אבל תפילות רגילות, לא צריך אדם להסדיר את תפילתו. אומרת הגמרא, איני, באמת אתה אומר שלא צריך, והרב יהודה ומסדר צלותיהו ומצלה. הנה אנחנו רואים שרב יהודה היה כל השנה מסדר את התפילה שלו, והיה מתפלל, אז הנה ראיה שכל השנה מסדרים את התפילה ומתפללים, ולא רק בפרקים ובמועדים. מה עונה הגמרא? אומרת הגמרא, שני רב יהודה, כיוון דמתלתן יומין לתתן יומינא במצלה, כפרקים דמה. אומר, שונה רבי יהודה, כי רבי יהודה היה מתפלל רק מ-30 יום ל-30 יום. הוא היה כל כך עסוק בתלמוד תורה שלו, שהוא לא היה מפסיק, הוא היה מפסיק פעם ב-30 יום כדי להתפלל. אז בפעם הזאת, אז זה נקרא כאילו לפרקים. כיוון שהוא, אין לו סדר כמו כל בן אדם רגיל שמתפלל כל יום, אז זה נקרא כמו אלה שמתפללים בראש השנה או ביום הכיפורים, ואז הם צריכים להסדיר את תפילתם. אמר רב אחא בר אבירא, אמר רבי שמעון חסידה, פוטר היה רבן גמליאל אפילו עם שבשדות. מה הכוונה? שהיה שליח ציבור מתפלל, ועם שנמצאים בשדות היו יוצאים ידי חובת תפילה. כן? אומרת הגמרא, ולא מבעיה דקיימי אחא, כן? שלא צריך אלה שעומדים כאן, כן? אלה שנמצאים כאן, אלא אפילו שנמצאים בשדות. אומר, אדרבה, אניסי. לא אניסי, אומר ההפך. אומר, אלה שבשדות, מובן למה הם יוצאים ידי חובה. למה? כי הם לא יכולים להגיע, הם אנוסים, אבל אלה שנמצאים פה ליד השליח ציבור, כשהתפללו בעצמם, למה הוא צריך להוציא אותם? הם לא אנוסים. אומרת הגמרא, דתנא אבר ברד רב בנימין בר חייא. מאיפה הוא מביא ראיה? הוא רוצה להביא ראיה שמי שהוא לא אנוס, אז הוא לא יוצא ידי חובה, רק מי שאנוס יוצא ידי חובה. אומר, אבא ברד רב בנימין בר חייא, עם שאחורי הכהנים אינן בכלל ברכה. כן? הוא אומר, העם שנמצאים מאחורי הכהנים לא נכנסים בברכה. זאת אומרת שהכהנים עושים ברכת כהנים, והעם במקום להיות מהצד הזה כדי לקבל הברכה, הם נמצאים אחרי הכהנים, לא יודע, יש מרפסת או משהו, אז הם לא בכלל הברכה. אבל בברכת כהנים הזאת יוצאים אלה שנמצאים בשדות. אז הנה אנחנו רואים שמישהו אנוס והוא נמצא בשדות יוצא, אבל מישהו לא אנוס ויכול לבוא ולהתקדם קדימה לפני הכהן ולא בא, אז הוא לא יוצא ידי חובה. אלא כי אתה, כן, כשבא רבין, הגיע רבין, אמר רבי יעקב ברידי, אמר רבי שמעון חסידה, לא פטר רבן גמליאל אל העם שבשדות. מה איתמה? משום דאניסי במלאכה. אבל בעיר, לא. ככה נפסק גם כן להלכה, שרק העם שבשדות הם אנוסים ויוצאים ידי חובת השליח ציבור. אבל מי שיכול להתפלל בעצמו או לבוא ולעמוד לפני הכהנים, צריך לבוא ולעמוד לפני הכהנים ולא יוצא ידי חובה. כן. הדרן הלך יום טוב וסליק הלך מסכת ראש השנה. הדרן הלך יום טוב וסליק הלך מסכת ראש השנה. הדרן הלך יום טוב וסליק הלך מסכת ראש השנה. מי שברך אבותינו אברהם יצחק, גם יש לי יום הולדת היום, אז אני מברך את כולם. היום יום הולדת, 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 ורמיו, חג לשמח וזר לפורח, היום יום הולדת,
מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, דוד יוסף שלמה וכל הצדיקים הקדושים, בזכות רבי ישראל הבעל שם טוב, שאנחנו נמצאים פה על ציונו הקדוש, הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה. כל זאת מעלה עליכם ברחמים, זה הקדוש ברוך הוא בסייעתא דשמיא, ברכה, כל אחד יקבל כל הישועה שהוא צריך, ובעיקר הברכה העיקרית שכל אחד ואחד יזכה שבעזרת השם רבנו הקדוש יפריש לו תיקון לפי שורש נשמתו. כל אחד, וכל קרובנו וכל הנלווים אלינו. שמעתי דבר יפה מהרב סופרין בראש השנה, אמרתי לו למה אנחנו צריכים, רבנו אמר אנחנו עוברים בברך הוא הראשון, אז למה אנחנו צריכים להתפלל, למה אנחנו צריכים להתאמץ? עברנו בברך הוא הראשון. לא, הוא אמר לי שכל אחד שנמצא ומגיע לאומן, מתלבשים בתוכו עוד מלא שורשים של נשמות, וכל העבודה שהוא עושה עד לסוכות, זה בשביל כל השורשי נשמות האלה שיזכו להתקרב. אז בואו תסביר לי לאחד שלא היה אף פעם באומן, מה כדי לעשות? לא, הבעיה היא שמי שלא היה לא באמת יבין. מה זאת אומרת? איך אני מסביר דבר כזה? זה משהו שאתה מרגיש בפנים. בחיים לא הרגשתי בבית כמו אצל רבנו. הבית זה רבנו, הבית בעצם זה רבנו הקדוש. לא באמת, בחיים, כאילו, בחיים לא נכנסתי כאילו בחיים לא נכנסתי לתפילה והרגשתי כל כך בבית כמו שם, בחיים. רבנו מבין אותך פשוט. ממש. אבל לא מעניין, ואני רוקד ואני בחיים לא רוקד ושר וצורח עם חולצה של האש שלי וזה הכי לא אני בעולם, כן? אבל שם זה אני. אין לי איך להסביר. ובמקרה גם אני ורבנו הכרנו. ממש במקרה. כאילו תמיד רציתי להבין מה זה אומן, מה זה רבנו, ויום אחד פשוט טסתי עם עצמי. כאילו מה זה עם עצמי? דיברתי, איכשהו הגעתי לרון, סגרתי איתו, ופשוט טסתי בלי חבר, בלי כלום, וזה התגלגל. ועכשיו אני פעם שלישית ברוך השם, ואין על רבנו. מה הייתי, מה? איך לא עושים כלומר? פעם 12 והלב לא מפסיק לרצות. שתבח שמולד. רבי. רק שאני אצא לזה. רק הוא מבין אותנו. באתי, ולציון אני נכנס. נובע במקום מכל חוכמה, נובע בשמחה ואמונה. סינקר, 250 דקות. ברוך השם הגענו לרבי, הגענו לאומן. רואים, זה הכנסת של הרב שלום, פה המלונית שלנו, החדר אוכל. השתבח שמו לעד, ברוך השם. הודו להשם כי טוב, זכינו להגיע לרבנו הקדוש. השתבח הבורא, עכשיו הולכים לעיקר שבעיקרים. הולכים לעיקר שבעיקרים, התיקון הכללי. מה שרבנו ציווה אותנו לבוא לציון של רבנו הקדוש ולעשות תיקון הכללי, לתת פרוטה לצדקה ולהגיד תיקון הכללי. אז בעזרת השם אנחנו נזכה תכף, אנחנו בדרך לציון. אוטוטו אנחנו נגיע לציון בעזרת השם, נקרא תיקון הכללי של רבנו הקדוש. וזהו, מתחילה העבודה של ראש השנה, עוד מעט נסביר לכם איך הולך כל העבודה של ראש השנה, מה עושים פה בראש השנה, סדר הדברים, וידוי דברים לפני הרבי. מחכות הרבה הפתעות. שלום עליכם, מה שלומך? הכל בסדר, ברוך השם. חבורת הבחורים, שער המלך, ברסלב, כמו שאתם רואים, השתבח הבורא, מסירות נפש של האנשים לרבנו הקדוש. תראו את עם ישראל, תראו כל הגוונים, כל הסוגים. אחדות שלא נראתה מעולם. רק אצל רבנו הקדוש אפשר לראות את האחדות הזאת. כל הסוגים, כל המינים, כל סוגי האנשים. הנה אח שלי, תראה איזה צדיק. אשריך. הופה, איפה המתוודה? אשרנו. אז בואו ניכנס לציון.
המקום הקדוש ביותר בעולם. תסתלק מהעולם הזה, מילים האחרונות שרבנו אמר, תהיו ביחד, תמשכו אותי אליכם. רבן נתן כותב שהעניין הזה שלנו, הייתי צריך לברך שהחיינו בחיי המתים, כל הקו החמרה, אנשים לא ראיתי טוב שנה שלמה, גם חיינו, גם בחיי המתים. אז פעם בשנה נפגשים, אמר רבן נתן, שרק בזה אנחנו מקיימים נוסטרונו, להיות מחזיקים את עצמנו, ממש כלל אנשי שלומנו, בקשר אחד, באהבה, באחדות. לכן צריכים לזכות מה זה קיבוץ וחשב השלום, כל אחד לא מתכבד, אז אין קיבוץ. קיבוץ שאנחנו אוהבים אחד את השני, שמחים אחד בשני, מתקבצים אחד, נכללים אחד עם השני. זה הקיבוץ, זה הקיבוץ, שמתקבצים ביחד. רבנו אמר כל יום, התיקון שלו, שעה התבודדות. רבי יצחק בן דר אמר לנו, שני דברים, אם אדם לא עושה אותם, אלא יום תיקון. אם לא לומד כל יום שולחן ערוך, ואם לא עושה שעה התבודדות. אפילו למד כל התורה, ככה שמעתי וככה מהרבה מורים. צריכים להחזיק כל יום מאוד שולחן ערוך, כל יום לעשות שעה התבודדות. עכשיו אומר רבנו הזהיר, לא שעות שיח ערפה. רבנו הזהיר, מה אתה נורא ממש, אסור, כל השנה לא שותים, בפורים יין והרבת כוסות בפסח, זהו, לא שותים שיח כל השנה, לא לוקחים סמים, מה? לא מספיק לך רבנו? אתה צריך עוד סמים? לא מספיק לך רבנו? לא מספיק? אתה צריך עוד שתייה? כולם ישמע, לא לשתות, תחזק, אשנו, תודה לשם זיכה אותנו, תחזק. עכשיו אומרים מנחה ומיד ישיר כולם, חבל להפסיד שורש הרבה מונה. עכשיו אנחנו הולכים לעשות בעזרת השם את התיקון הכללי העולמי. זה בכל העולם קוראים את התיקון הכללי, מצטרפים אלינו כאן לקיבוץ של רבנו הקדוש, קוראים ביחד כולם להמסקת דינים גדולה מהכלל עם ישראל. תראו איזה אחדות יש פה, תראו איזה יופי, השתבח עבור כל סוגי האנשים, כולם ביחד, באחדות, באהבה, כולם מתקבצים סביב נקודה אחת. בשום מקום בעולם אין דבר כזה.
אהוד, עכשיו התיקון הכללי העולמי! ידעתי כי חופצת בי, כי לא יוריע, או יביא אלוהי, תמיד אשומי תומכת בי, ותצילני, לפניך לעולם. הללו בצלצלי שומע, הללו בצלצלי שרוע. ישועת ישראל, בשוב אדוני שבוס עמוי, יוגל יעקב ישמח ישראל, וששוע צדיקים אדוני ומקום באין צורו, ויחזרם אדוני להם פלטי, יפלטי בארשי ביושיים, יחסו בוי. אחים יקרים, מוריי ורבותיי, זה עתה גמרנו, ברוך השם, זכינו בשם כל ישראל, זיכינו את כל ישראל באמירת 10 מזמורים אלו של התיקון השני. שעות לילה מאוחרות באומן, אם פעם חסידי ברסלב היו מתעוררים בשעה חצות לילה, קיים לעבוד את השם, עכשיו אי אפשר ללכת לציון, אז אנחנו ככה יושבים במרפסת, עד שיהיה לנו אפשר לצאת בעזרת השם. אבל אולי ככה, תוך כדי שאנחנו ככה מתפללים, נדבר אתכם על איזה נקודה שהיא מאוד מאוד עמוקה בעניין של החסידות ברסלב. בפרט בנסיעה לרבנו הקדוש, שאדם נוסע, בפרט אלה שנוסעים פעם ראשונה, אז תמיד שומעים אורות, ירגיש ככה, תרגיש ככה, יהיה לך ככה, רבנו זה ככה. אז נכון, באמת, כל אחד מה שהוא מספר, הוא באמת זה מה שהוא ירגיש, וזה מה שהוא אומר, אבל זה לא אומר שזה מה שאתה צריך להרגיש. זה בדיוק כל העניין של הרבי. כל העניין של הרבי וכל העניין של הוידוי דברים, מה שאנחנו באנו לעשות פה באומן, הוידוי דברים, שזה לפני עבר ראש השנה, אבל וידוי דברים בשביל תלמיד חכם, זה עושים את זה כל הזמן. כל העניין שזה שהצדיק מפריש לאדם דרך תשובה לפי שורש נשמתו. מה פירוש שורש נשמתו? פירוש שהתשובה שלו לא קשורה לתשובה של זה שלידו. כל אחד יש לו מסלול משלו, מסלול שונה. כל אחד, הגמרא אומרת שמספרת על איוב, שאיוב אמר לקדוש ברוך הוא, שמן התבלבלת בין איוב לאויב, זה אותם אותיות, שהוא ככה קיבל הרבה מכות והרבה זה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בין נימה לנימה לא התבלבלתי, בין איוב לאויב נתבלבלתי.
שתי נימות, שתי שערות, אם יוצאות מנימה אחת בגוף, חולים בחולי שהאדם נפטר, הקדוש ברוך הוא משגיח על כל שערה איך היא תגדל. אז אותו דבר גם בעניין של הצדיק וגם בעניין של עבודת השם של הבן אדם. אתה צריך לדעת, רבנו מדבר על זה, שלא להיות כקוף לפני אדם. יצחק אבינו נהיה יצחק אבינו כי הוא לא ניסה להיות אברהם. הוא הלך בדרך של אברהם, הוא הלך על המסלול של אברהם, הוא הלך לפי הדרך שאברהם הוריד והעיר בעולם, שזה דרך האמונה, דרך הקדושה. אבל הוא היה יצחק, הוא חיפש את הנקודה שלו, לכן הוא נהיה גבורה. לעומתו היה את יעקב, שיעקב גם כן לא נהיה יצחק, הוא נהיה יעקב, אבל הוא בדרך של יצחק. ככה אותו דבר. כשאדם בא לצדיק, הצדיק עובד עם כל אחד ואחד בדרך אחרת. יש אחד שמגיע ומקבל אורות, כי זה מה שהוא צריך לפי הנשמה שלו כדי להתקרב. יש אחד שמגיע ויורד לו כל החשק, פתאום לא בא לו לעשות כלום. גם על זה רבנו מדבר בליקוטי מוהר"ן. רבנו אומר שכשאדם נוסע לצדיק, אז היה על ידי שהוא שיבר את המניות, שחט את היצר הרע שלו. עכשיו נתנו לו יצר חדש יותר גדול. אז נכון, עכשיו קשה לך, לא הולך לך, אבל אתה משחק ברמה אחרת. אתה משחק בליגת האלופות, אתה כבר לא בליגה הנמוכה. אדם צריך להבין, העניין של ההתחברות לצדיק זה למצוא את השורש נשמה שלך, את התיקון שלך. מה השם רוצה ממך בעולם. אחד מהיצרים הגדולים, היצר הכי גדול שיש בעולם, זה אנשים מסביב. שכל פעם מסתכלים, הוא עשה ככה, והוא עושה ככה, והנה הולך לככה, ויש לו ככה. הוא לא קשור אליך בכלל. מה שטוב לו לא טוב לך, מה שנראה אצלו לא נראה אצלך. מה שהוא צריך לתקן, אתה לא צריך לתקן. כשאדם מבין את הנקודה הזאת, אז יודע שיש לו מסלול משלו. יודע שעכשיו יש לו חיפוש. וזה כל העניין של חסידות ברסלב. החיפוש הזה של למצוא את השם יתברך, מתוך המקום של העבודה העצמית, להגיע לתיקון העצמי שלי ולמצוא את התיקון של מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממני. וזה רק הצדיק יכול להעיר לבן אדם. שמפריש לו דרך לפי שורש נשמתו. אז אם כבר באת לרבנו, אל תצפה למשהו מסוים. תחפש מה רוצים לך. נשמע, עכשיו אנחנו חוזרים חזרה לבית, קודם כל הפעם לא עושים את הרבי. הולכים על מנת לחזור, הרבי בא איתנו, לוקחים את הראש של הרבי איתנו לבית, נחיות אותו, לנשום אותו. אבל כמו שצריך לדעת איך לטוס, צריך גם לדעת איך לנחות. הרבה פעם אמרנו, מורנו הרב אמר לנו, שעכשיו שחוזרים צריך סדרים פשוטים. אדם הרגיל ללמוד ככה וככה כל יום, לחזור לסדרים שלו, לעבודה הפשוטה שלו. ולא לחזור לעבודות של אור גדול. כשאתה פה בציון אתה זוכה לאור גדול שמשפיע, שופע עליך. אתה מחובר, תמיד אומר, לגנרטור הראשי. יש לך מנוע חזק. עכשיו חוזרים לארץ, אתה תראה את המנוע הזה איתך, אבל צריך לחזור לשגרה, לחיים. ולא לעשות דברים בבזיזות עם האור הזה. רק לקחת את האור הזה לחיים שלך. איך עם החיים שלך אתה עובד את השם, עם האישה שלך, עם הילדים שלך, ולא להתעלות מעליהם. שאז אתה בעצם מקבל את האור לא כראוי. ואז שאדם הוא ככה, הוא נוהג, הוא לא לקבל את האור הזה כראוי, זה נקרא לקבל את האור כראוי כסדר. והוא זוכה שבאמת ללכת בדרך של רבנו, בדעת של רבנו בצורה נכונה, בצורה ישרה. שנזכה לקבל את האור כראוי, ונדע גם איך לנחות תמיד, לא רק איך לטוס. שנזכה לקבל, לנשום ולנחות את רבנו כל רגע בשנייה, אמן. אשרנו, אשרנו. ונשמעתי בפלא גדול
פלא גדול קדוש כמוני לא היה מעולם. איי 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 הריני מקשר את עצמי הריני מקשר את עצמי